Are we on? Are we on? We are on, we are still not live. Well, we are live, we are still not playing. I'm alive! Okay. לגבי לפתח לחשים, אני רואה את זה מה שוויזרדס עושים, אם כבר אז וורלוק יכול לבקש משהו מהפטרון שלו. לא, סורסר הוא פשוט מגלה שהוא יכול לעשות את זה. כן. היי! מה בדיוק? יש מערכת יחסים בין הדמות לפטרון שלה. יש מערכת יחסים. זה אפילו מערכת יחסים יותר קרובה מקלריק לאל שלו. זה תקשורת דו צדדית פעילה. לפחות רוב ה... אני די בטוח שגם בקלריק יש תקשורת כלשהי. לא כל כך. אם תיק על רול, אתה תראה ג'סטר עם האל שלה. האל שלה, הטראבלר הוא, הטראבלר הוא מקרה מאוד מיוחד. כן. אבל גם שולחן שאנשים משחקים בו זה לא אמור להיות דוגמה להכל. נכון, אבל תיקח את אברברייט, או את איך קוראים לאלה של הטבע, ברח לי. וולד מאזר? כן. תשירה, יש להם קומיון וויד. קומיון וויד. בסדר, עדיין, כאילו העובדה שהיא נותנת לך כוח וזה, זה כאילו סוג של תקשורת. זה אומר שאני כאילו אישרו אותך. יש לך אדם. כן, יש לך את החותמת, אתה בסדר, אבל פטרונות זה לא זה. הפטרון של וולנוק זה, הלו, אתה שומע? אני צריך. זה יותר קרוב לסיגנל. זה החבר הטלפוני, אתה אומר. זה כמו קשר בין מאסטר לאחר. חבר. הוא לא תמיד כזה חבר. תקשיב, אני צריך חופשה מחר, אני מדבר לך גימלים. כן. אני רוצה להגיד לפינצ'ר. אני אגיד לך ככה, צורת תקשורת בין וורלוק לאל שלו או לפטרון שלו זה מאוד דומה לצורת התקשורת שלי עם הבנק. תסביר. אם יש לך כסף, הבנק מאוד נחמד אליך. אם אין לך כסף, פה מתחיל הבעיה. In a moment you owe him something. שלום, יש לך יותר מדי כסף בעובר ושב. אנחנו אוהבים אותך. מה אתה רוצה? זה יותר שחתם את הכסף בעבר ושב, אולי תשקיע אותו באיזושהי תוכנית חיסכון שייתן לנו גישה אליו ולך לא? או יהיה לנו יותר ריבית על הכסף שלך שאנחנו נשקיע אותו בעבר ושב. בא לנו יותר כסף כדי להרוויח יותר כסף, אולי נשתמש אז מה שאני רואה עם קיירו זה ככה, הוא כרגע חייב לבנק, אז לא בטוח את הבנק אבל... קיירו ממשיך למשוך בלי לתת, זה הבעיה. כן, אני מביא, לא כמו שהוא רוצה, אבל מביא קצת. זה טוב, אני אקח 20 שקל, אני אתן לך 10, נתקזז אחר כך. בערך. מה שמוכרים על... אני עדיין חושב שאנחנו צריכים לשכנע את קיירו לעשות פאקט עם מרכת העובדים. יש לי כן שאלה, כמה אתם עוד מתכוונים להמשיך, כמה אתם עוד מתכוונים להמשיך בקומה הזאת? כי יש פה עוד דברים לעשות, השאלה אם מתכוונים לחזור למעלה בקרוב או מה? אנחנו מתכוונים כנראה לחקור את האזור של הסטימפאנק ולמעלה, זה מה שאני מבין. אני אגיד לך מה הבעיה שלי עם הסטימפאנק, לאף אחד מאיתנו אין אנג'ינרים, אז בשבילנו זה יהיה צינורות מים מאוד מוזרים, אבל שם זה ייגמר. כאילו... לא, אני כאילו נראה לי נהרוג את האנדד שמצאנו, וכאילו לא יודע, אם נראה עוד משהו זה, אז כנראה נמשיך עוד טיפה, אבל לדעתי זה יהיה יותר בכיוון של לעלות. כן, כאילו אני בעד לציים את מה שאנחנו צריכים כמה שיותר מהר את האזור שכבר התחלנו, ללכת לחנות, לבדוק אם יש להם מטאטא, ולהמשיך לקומה החמישי. אוקיי, אז בואו נתחיל. אני אפיר רגע את המסך הראשי.
אז בפרקים הקודמים הסתובבתם קצת ביער ואני חושב שזה היה זה הייתה שיר ומגילה שמצאו עוד יער סגור יותר מלא קורי עכביש and noped quick out of there ואז מצאתם את השער שמוביל לקומה 2 גיליתם שצריך זרדים בשביל להפעיל אותו שזה חשוב מאוד, זה כבר דבר אחד כן, אני אכבה את המוזיקה ברקע ולקחתם אותו חזרה לקומה 2 שם המשכתם, פגשתם את קלבש הרגתם את קלבש כי הוא כבר היה די מתחת לדרגות שלכם זה כי הוא לא היה הגיוני ולא עצר כשביקשו ממנו יפה רגע לפני שרצחו אותו ואחרי שהחלטתכם ברוב רובכם לעלות למעלה כי צריך למצוא חפצים מעניינים אז החלטתם לעשות סיור בקומה 2 ומה שהביא אותנו למעבדה מה שנראה אחרי שמצאתם את המטבח, מצאתם את המעבדה ואוקס דיווח לכם על זה שבאמת הוא ראה איזשהו מקום טיפה יותר מורכב עם רצפה מבריקה שכנראה עשויה מנחושת ומה שנראה כמו גולגולת מרחפת שבוערת עם ברקים פשוט במקום כל הגולגולות המרחפות שראיתם עד עכשיו במקום שהיא פשוט עולה באש היא פשוט זוהרת באור כחול וכל מיני ברקים יורדים ממנה לרצפה כמובן יש את הגולם הגדול והנחמד הזה אנחנו נעבור רגע לפה אנחנו נפעיל Dungeon Music Do we have Dungeon Music? Yes ותכוננתם לאיזושהי מתקפה אני מניח כן אז מיקמתי אתכם מיקמתי אתכם פה אוקיי נכון, הטלתי ארמור ופגעתי עם סלוט שלישי, נכון? אז עכשיו השאלה היא, מה עושים? אוקיי אוקיי, בוא נתגנב לשם הם יראו אותך איך שתגיע לשם השאלה אם אנחנו עושים לתקוף ישר או לנסות לדבר אבל לא מניח שסקול ירצה לדבר עם גולגולת נראה לי שהם מתים, כן, עם גולגולת אז אוקיי, סטלף, אוקיי אני אומר תנו לי, רגע גולגולת עם ברקים אמר, נכון? בלי אש כן, היא לא בוערת, היא פשוט זוהרת באור כחול קצת כמו הווילו וויספ שראיתם וכל פעם שיוצאים ממנו ברקים ופוגעים מכשירים ליד ברצפה והיא מוציאה קולות שיחקוק מטרידים הבנתי, אוקיי, אני אומר לסקרול, סקרול, בוא תראה את זה אני לוקח איתי את סקרול שהוא יראה את הגולגולת אני רוצה שסקרול יהיה כאן אם הוא יכול ואני אנסה להתגנב עד לשם אתה יודע שברגע שאתה יוצא החוצה מהמסדרון, זה כבר אין איפה להתחבא כן, אי ודאי, אז אי אפשר לעשות סטלף אוקיי, אני פשוט אומר לו שיבוא רגע היא תראה אותי, אני לא יודע אם יש את קוף ברגע שאתם... כל עכשיו רואה אותה זהו, ברגע שאתם יוצאים החוצה וככה, שיר יכול לראות זה כי כן מסתכלת מאחורי הפינה, מסתכלת מעבר ברגע שהיא רואה אתכם היא עושה מכזה ומכזה ומחשמל את הרצפה ואנחנו מתחילים יוזמה רגע, עשיתי על קלו בטעות ולא עליי אני אוהב את המספר 11 היום מסתבר 21 22 אני על 11 17 כי זה היה הראשון עבור אז כמה מהירות יש לך? לא עשית... כן זהו אתה לא עשית... לא אבל כמה יש לך? טקסטריטי אני 18 אני עובר אותך כבר
אני... בוא נע, 18 אתה אומר? כן. יש לי 18 דקסטריטי. לא עשית את הטייבריקר. אוקיי, אתה רוצה פיירבולט, גלגל פיירבולט. טוב, מגניב. פיירבולט. יאללה, פיירבולט. מי מופתע? כן, למה לא? זה בכלל עם הפתעה הקרב הזה? לא, זה ממש לא הפתעה. אז זה אמור להיות לפני, תעדכן את המספר שלך. לא, לא, אני שבאס... אני 17. גלגלתי פשוט לקלו במקום לעצמי. אבל זה אותו נתון? לא, לא, קלו זה אחר. אז אתה אמור להיות 22. לא, לא, 17. הגלגול הראשון שלי היה 17. אבל... זה אותו מודיפייר, אוקיי, בסדר. כמו ששאלתי. אגב, יש לנו את כל הספלים, כי משום מה ברול 20 אין לי אותם, אבל ב-D&D ביונד אני רואה שכן יש ספל של... לא הייתה מנוחה מאז קלבש, אז מה שהשתמשתם משם כבר הלך. עשית אחד. כן, עשית הולד פרסן לשניהם. לא, עשית דיספל מג'יק על ה... אני חושב שהשתמשת במסלולים שלך, כן. כן, זהו, אז באמת השתמשתי בהם. יש לך את השרביט ואתה יודע שהם שם ואתה יכול אולי הגיוני לדעתי שתחפים? שאלה אם הרן מסכים לזה? ברטרואקטיב? כן, כי אני חשבתי שיש לי שאלה אם אני יכול להחזיר או שאתה תגיד שלא, כי לא רוצה. לא, אני חושב שאתה כבר צריך לחשוב על זה לבד, וזה כבר לא משהו שאפשר סתם לגרד. אתה מקצועי, ויש אחד, אתה צריך להיות מקצועי. סבבה, סבבה. אני, במקרה הזה אני מת, אני באסכולת אדם קובל לדרישות משחקנים, וזה, יש לי שתי דרישות. שתדע את הדמות שלך, ויהיה אכפת לך במשחק. זהו. סבבה, אוקיי, אז אני אשתמש פשוט באקשן שלי בשביל להחזיר ספל סלוט. אז... הדבר הזה לוקח אקשן. ואז קוויק אנד פיירבולט. אני לא חושב שאני יכול לעשות קוויק אנד פיירבולט, אני פשוט אתרחק בתזוזה עד לכאן. אוקיי. זה מה שאני אעשה. סקול? אני עוד... יואל. כן, סליחה. אני לא רואה כלום מפה, אז אני אעשה לשם. אני עדיין לא רואה מעט מאוד. אתה רואה את הגולם ואתה רואה, אני חושב, בקצה הראייה שלך גולגולת מרחפת. למה באמת? בוא ניתן לה... צריך להיות לה אילומיניישן. שנייה, ניתן לעשות אילומיניישן. איך עכשיו? כן, היא פשוט ככה, היא זוהרת בכחול, כן, לא טוב, הפלוטינג סקלס. סליחה, אז אמרו את 15 ו-15, אז צריך קצת להקטין את זה. ואני מורס את זה הפוך, אז ככה, זה האור הנכון. אוקיי, אתה עושה טרן אנדד, מה הטווח של טרן אנדד? 30 פיט ראייה ושמיעה. אז זה מעבר לטווח שלך. אוקי, אוקי, אוקי. אני יודע, לא חשבתי שום דבר מתוחכם. מותר לך לזוז. מה? יש לך עדיין תנועה. אתה יכול להגיע לפה, זה המקסימום בערך. אני מאמין שהחשמל זז על הרצפה, נכון? ראיתי את החשמל זז. כן, אתה רואה שפשוט ברקים יצאו ממנה, פגעו בציוד ליד, פגעו ברצפה, ואתה רואה ככה חזורם, ואתה רואה גם את הגולם כשזה קרה כזה. והספיריטואל וויפן שלי כבר... האמת שהוא עדיין אמור להיות לו איזה תורש 2, אבל שיהיה. לא, הוא לא. הוא ממש רחוק, יורי. לא, הוא פג תוקף, זה דרך דקה. אתה יכול לתת מחדש? אין לי כל כך מה לעשות איתם כרגע. I will...
אני יודע מה אני אעשה. אני אשקיע את התור שלי ואני אעשה את זה. זה נקרא Path to the Grave. הטווח זה 60 שזה, אני מניח? אתה רוצה לגרום שהם יהיו... על הזומבי, אני עושה Path to the Grave על הזומבי שזה 30 פיט. 30 פיט? אוקיי, שמת עליו Path to the Grave, זה מכפיל את הנזק הבא, נכון? You are marked for death. לא, זה vulnerability לסוג נזק הבא שחוטף. נכון? All of the attacks damage. All the attacks damage, אוקיי. זה vulnerability לאטק הבא, בסדר. עוד משהו? לא, זהו. אברוס. זה די טוב, זה די הורס מה שאני רציתי לעשות. לא נורא. טוב. אני מתחיל... אני רץ לפה, סופר פאן, מתחיל לרקוד, ו... פאק, טוב, אני עושה... איפה זה? זה לא מוכן? אוקיי, קראת לי, זה כן מוכן, מירור אימג', אז למה לא? מירור אימג', אז בוא נסמן את זה... איך אמרנו אנחנו שמים את זה? את השלושה פסים האלה שמת. זה? אוקיי, אז יש לך שלושה mirror images. כן. ואני אזוז עוד אחד כזה מול קיירו כדי לחסום אותו, ובגלל שהתחלתי לרקוד אז ה-AC עלה ב-4. סבבה, גלגל constitution save. סבבה. ה-DC הוא 13. אאוץ'. רגע, שאלה. כן. זה לשמור על הספל? לא. הספל לא ריכוז. לא. נכון. הספל זה לא ריכוז. אז כן, חמד. אתה חוטף 12 lightning damage. אתה פשוט כאן דורך שם לרצפה? אתה דורך על הרצפה וכזה... אתה מרגיש את החשמל זורם לך בכל הגוף. אבזורב אלמנט. סבבה? סגור. אז חטפתי 6. אוקיי. סגור. ואז אומר שההתקפה הבאה שלך זה אחד תקופה בלייטנינג? כן. רגע, אוקיי. מה שלא סדר עם ה-HP שלך? 36. אוקיי. זה הדיסק. אתה יודע שאתה יכול פשוט, אתה יכול עכשיו פשוט לכתוב מינוס או פלוס והוא יתקן את זה, נכון? הוא עושה את אוטומטית. ישר כמו בראש הסדר. קיצר, גו. אז עכשיו תורה, היא זזה לפה, פשוט ככה ממשיכה לצחקק לעצמה וצועקת על היצור הזה, קדימה, אתה הרוג אותם, ה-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 
נס. אוקיי, יש לה אני מניח קאבר ממנו. כן, קצת. והשרביט שלי כבר לא אצלי, אז אין לי את הדרך להתעלם מזה. זה בסדר. הקספלייד קרס על הבחור פה. אוקיי. לא, אני עושה הרבה יותר נזק עם הקספלייד קרס. שמת על הוורנביליטי, יואל. כן, אנחנו צריכים שקאיו יעשה את הפיירבול שלנו. בוא, זה פגע, כן. זה פגע, אז 11 ועוד 3 זה 14, זה 28 נזק, בגלל הפאפטות לגרייב. והמתקפה השנייה זה 12, אוקיי. והכל זה פורס, ואם יש לו מקום לעוף אחורה, שיהנה. כאילו לא היית עדיף ש... הוא דוחף, דוחף לה קצת אחורה. טוב, חשוב. לא משנה, גו. זה ודאי לטווח לפיירבול. אוקיי. אתה רואים שהריפה מחושמלת ובאמת אברוס עדיין מרגיש את זה, אבל זה נראה כאילו לא, זה בכלל לא אכפת. הוא פשוט ככה הולך, כאילו הכל קשורה ומתקרב לאברוס והוא מרביץ לו פשוט. אוקיי.
עם הידיים. צריכים לתת לו ונביליטי לאלקטריסיטי, ואז הוא היה מתחשמל מעצמו. 23 אני מניח שכן פוגע. כן, אבל יש את המירור אימג'. גלגל. 9? יש לי 3 עדיין, אני חושב בטוח ש... רגע, אני צריך מעל 6. כן, צריך 6 ומעלה, אז כן, אחד הולך. כן. לפני ששיר תקפה, הכדור חשמל אותו. האלקטריק סקול הזה. לא, האם זה לא עתק? צריך שזה יהיה עתק, זה פועל רק על עתק. לא, אני לא חושב שזה בתור עתק, לא. זה לא נחשב. זה היה ממש מצחיק. אוקיי, קיירו. אני זז לכאן. עכשיו, קודם כל, מה שאני עושה, אני מטיל עליו שני אלדריג' בלסט, מטה, מכוון ויורה. תתעלם מהאקס, אין עליו אקס, רק פורט. שזה סך הכל 21. סך הכל... סך הכל 21, אוקיי. וכן. בלק ג'ק, כן, ורואף 20 פיט אחורה. הוא אף 20 פיט אחורה. והאימפ שלי מנסה לעשות עליהם פיירבול. גלגל בשבילו אינטליגנציה. וואו, כל כך אינטליגנציה חבל הזמן. אוקיי, אינטליגנציה. אתה ככה משדר לו, אתה ככה משדר לו, עכשיו, כדוגה יש לו כזה. ולא מצליח לטפל על זה. הורדתי את כל הטאק ספלס בשביל באפים ולא החזרתי אותם עד עכשיו. טול דה דד. מסתדר עם מה שיש. טול דה דד. טולים. טול דה דד. יורי קלרי. תעשה לו עוד פעם פאפ טו דה גרייב. זה מינימום 14 נזק משיר. מינימום 16 נזק משיר. מינימום. I will bless everyone. That's it. God, God bless them. No, it's Raven Queen, bless you, everyone. Oh, ne tu momine. Flail im Ashan. איך סימנו בלס? כן, סבבה. מי אתה עושה בלי? כולם. כולם? גם על עצמך? אתה עושה איזה סקנד לבל? לא. שלושתם חוץ ממני. אוקיי. סקרול לא נחשב בספירה, אף פעם. כן, אבל... אוקיי. יעזור לי אם תגידו שאתם מסיימים. אוקיי, אני אזוז אחד אחורה, כי אני לא אפסיק לצליח עכשיו לחטוף את החשמל, ופיירבול! לא, כבר, זאת אומרת, בתחילת תורך, גלגל קונסטיטושן. סבבה. בוא. ואתה חוטף עוד 9 לייטנינג. סבבה. סבבה. עכשיו אני יוצא משם. אוקיי. ופיירבול. פיירבול. בול. כדור. עם DC 15. אני מניח שפה בערך? כן. אפקטים. אפקטים. DC 15 דק סייב. אוקיי. גולם עושה דק סייב, זה יצא טוב. או וואו, לא ציפיתי לזה. באמת שלא ציפיתי לזה. וגולגולת לא עוברת. אז... היא דווקא עם זה, אז 22 ו-11. אז 11 ו-11. אוי. טוב,
כן, אתה... שנייה. אז אתה רואה שככה, פיצוץ אש ככה מסתיר אותם לרגע, ואז כשהוא עובר אתה רואה שהגולגולת כזה ככה כזה, והאש ככה עוברת אותה, והגולם כזה מאוד לא מרוצה ממה שקרה לו כרגע. סקרון עושה מהחולטה, מחכה את הגולגולת. אוקיי, זהו? בונוס אקשן? כן, אין לי בונוס אקשן. גו. אוקיי. אני חושב שזה בטווח שלה. 30 פיט. היא תתקרב קצת. בדיוק למקום שאנחנו רוצים שהיא תהיה. לכאן. והיא תראה, פשוט ככה, אתה רואה את הברקים ככה מסתחררים סביבה, ואז כל מה שעבר עושה לה זה פשוט הבזק של אור לפני ש... פאק, זה כפנו חורבנות. הייתי בטוח שזה יורד עלינו לייטנינג. לפני שהיא מחטיאה. וכן, זו הייתה היא. אני חושב שאין לה שום דבר מעניין אחר לעשות. אה, לא, יש לה דברים מעניינים אחרים לעשות. לא, זה אקשן. Can't touch me. הוא לא יכול לגעת באף אחד עם האף. אוקיי, שיר. שיר, תראה את הגולם שקיללה והיא תגיד לו, אתה נראה לי טעים, אני אביא לאחד הכלבים שלי לאכול אותך. והיא תזמן את החלקים שלה. בוא נגיד לך את מי מזמן את. רייט, הייתי אמור לארגן לך דיירוולף, נכון? כן. והיא מזמנת את מיסטי. מיסטי? כן. עשיתי שמות, יש לי רשימה, זה מי שהזדמנת. איפה שמתי אותם? מיסטי זה שם נפלא. שנייה. היא מאמנת פוקימוני מים. מנאפל. יש גם את נמו שם אם אתה רוצה. יש לך מוטיב חזק עם מים. זה מטילדה, מיסטי, מון בבלס, נמו וסנאגלס. סנאגלס הכי חמוד. זה השמה שאתה צריך להביא להאונד אוף אילומן. נכון. סנאגלס בוודאות. הם מביאים לך מסל רע. שנייה, אני רוצה דייר וולף. Where is my דייר וולף? תגלגל והכל יש לי פה. אני אוריד את השלוש סורסרי פוינט שלי. אוקיי, אני צריך ש... או, לוקח לו שנים לטעון דייר וולף. אוקיי, בוא נצבע אותו בשחור כי הוא מחריד. איפה אתה רוצה לשים אותו? זה אמור להיות 30 פיט מהמטרה, ואני אבחר את הענק בתור המטרה שלי, כי אותו אני רואה שהוא זז מצד לצד. זה נמצא בתוך 30 פיט מהמטרה הקביעה לידו, אז שם. שנייה, אני גם אשים לך אותו פה. אתה נמצא בכלל ברשימת PCs? נראה לי שלא. לא. יש לי ב-D&D ביונד לגלגל לו. הכל. כן, ויש לי פה כבר את כל הנתונים. אני פשוט צריך להעביר לך את זה אליך. יש לי את כל הנתונים גם. שים טוקן ותן לי הרשאה אליו. אוקיי. זה אמור לעבוד. יופי. ושיר תפיע לב הייסט. הייסט. כן. אוקיי. והיא תלך צעד אחד כזה עבור, תגיד לו תתפסי אותה מיסטי, תתפסי אותו. וצריך לגלגל האינישיטיב. שים את הפיצ'ר הזה בצ'אט. את הפיצ'ר אני אשים בצ'אט. פיצ'ר, קלאס,
תופעיל אומן. Okay, spend 3 sorcery points, 120 feet of you, blah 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 blah, dire wolf, it's a medium. Appears within 30 feet, roll initiative. זה דקסטריטי, אני לא רואה פה אין שום מיוחד בשבילו. It moves towards target and action only to attack. Okay. Initiative! בוא גם נכוון אותו. שהוא ספציפית לא יגלגל. בוא נכוון דבר ראשון שתוכלו לראות אותו. נכוון את ההגדרות שלו. איך אמרת? מיסטי? כן, יצרתי 5 עם שמות שונים, ממש ב-D&D ביונד, צדפים בשביל המכוונים. ו... הנה מיסטי. רק תראה... רק... show name... סבבה. אוקיי, זהו? כן, זה התור של שיר. אוקיי, אז אני חושב שהוא דבר ראשון ב... כן, הוא פשוט... רואים לו? בומץ, בומץ. 19 ו-11. 11 לא. אז 12 בלאג'נים. כן, יש 6 טמפורי פוינט הזה על 31, אני מעדכן. 31 בבקשה, להתעדכן. ותור קיירו. אוקיי, אני יכול... ברמה העקרונית אפשר לי להטיל פיירבול בלי לפגוע בכלב, נכון? יש כאן מספיק מקום. נראה לי, כן. אבל זה כמה, 20? 20 פיט רדיוס, כן, אני יכול לכוון זה ככה שזה יפגע רק בהם. סבבה, אני מסתכל על עוקץ ואני אומר... תראה כבר פיירבול! אוקיי, הוא צריך לסוז לפה כדי לעשות את זה, גלגל לו אינטליגנציה. אוקיי, בסדר. גם הוא כזה. מונה! פשוט, לא מצליח לטפל על זה. תראה איך עושים את זה, אני מכוון את המטה ואני יורק פיירבול בעצמי. השתמשת ביכולת כדי להחזיר את הספסלוט? כן, בסיפור הקודם. אוקיי. לא, כן. פה בסיפור שהיה לפניו. יאללה, פיירבול. אוקיי, פיירבול, DC 18. כן, ובלי אייק. איך להוריד את זה? זה גלגול יפה. אוף. סייבים גלגולים יפים. אז כן, הוא חוטף את המכה המלאה. דבר ראשון, שכחתי משהו. נגד ההאונד. ההתקפה הראשונה הייתה 11, הוא לא צריך לאבד מזה נזק. ההתקפה השנייה הייתה 13, אז הוא גם לא חוטף את זה. אני צריך לכוון את ה... advantage. אז תתקן את הנתונים שלך. אז הוא לא חטף מזה נזק? לא, כי אתה רואה שככה כשהגולם ניסה להתקיף אותו הוא עושה את זה בזהירות יותר ולא פגע. אוקיי, אז הוא חוטף עכשיו 44 והגולגולת חוטפת פחות. וזה היה טוב. טוב מיסטי. איזה כיף שהטלתי הייס. זה הביס הראשון, וסטרנקס? ביס ראשון, סטרנקס סייב. גולם זה דבר חזק? הביס של המתקפה השנייה. עוד סטרנקס סייב. איזה גלגולים עלובים לנזק. יכול להיות גלגולים טובים לפגיעה? לא. זה כזה... זה כזה...
זהו? זה התור של מיסטי, אבל אסור ליצור הזה לעשות משהו נוסף. אוקיי, סקול. סקול משסטה את פול על הכדור חשמל. מה זאת אומרת? הוא שולח את פול על הכדור חשמל. זאת אומרת, אוקיי. ואז מטיל אינפליקט וונס דרך פול. גלגל, התקפה שלך. זה פוגע, זה הרבה נזק. כן, אז ביטקחה, סקול כזה ביטקחה, ואתה יכול לראות שזה באמת, שהוא מנקר אותו, וביטקחה חלקים ככה מתחילים להתפרק מנה, to flake off, אבל הרבה פחות ממה שציפית. אוקיי. אוקיי, רגע, אני רק רוצה לבדוק שנייה משהו. מול 9 זה 45, יש לו 60 פיט, לא מספיק. טוב, אז אני אלך על הדבר הפשוט, טול דה דד על הגולגולת. אוקיי, גלגל. זה 2D12. וואו, זה היה גרוע ברמות. DC 15. המצב הטוב זה שתי נזק. וכן, גם, זה סל כזה ככה, אבל לא יותר מדי. זהו כרגע. בתורה היא נעמדת פה ו... כן, אני חושב שזה הגיוני, שזה קו הגיוני. זה נראה לי כמו קו הגיוני. אני שמח ששיר עומדת כאן. אז אתה רואה ככה, ואז דרך הגולם, דרך מיסטי, דרך אברוס ודרך סקיירו, ודרך קלו. אז מה שזה עושה, זה את זה. למה לא גדול את הנזק? יא מניאק. שנייה, אולי אני יכול, אני חושב שאני יכול לתקן את זה? ככה. בדיוק. למה לא עושים את זה? זה יותר טוב. 35! אז קודם כל, טוב, אני אעשה את הדקס. סייב. גם סקרול? נצא אותו. סקרול לא, אבל קלו כן. ה-DC של זה, למה זה לא היה כתוב לי? It is a spellcaster, it's DC is 13. אוקיי, אז אני... אז כאילו חוטף את כל ה-35. ואני עושה absorb element. אוקיי, אז אתה חוטף רק... 8? חצי וחצי מזה, 8, כן. אתה מוסיף 10 לסייב שלך. האמת שנוסיף D10. כן, D10. יש לך סיכוי טוב. בוא נראה. אחד פחות ממה שצריך. כן. אבל שלוש רביעיות ברצף זה מגיע. זה יפה. זה שלוש ארבע עם שלוש קוביות שונות. מטורף. כן, טוב, זה 5. 35. והוא, אתה רואה את הגולם כזה, והוא מתחדש קצת. שזה בנפייג, ביץ'. טוב, שיר. שיר, תגיד, שנייה, קודם כל בוא נראה איזה כלב מזדמן עכשיו. אחד, אוקיי, בסדר. שיר, תעמוד פה. תגיד, נו, תצעק. מטילדה, לכי תעזרי לאחותך ותזמן דייר וולף נוסף על הדבר הזה כאן. שנייה, זה מסבך אותי, אני רוצה שזה יהיה מעניין, אז רגע, מטילדה.
נגמר. קיירו, הגולגולת שלך או לא? לא אפשר לך. אני אחסל את זה עם אף אחד אחר לו, כי אני הבא בתור אחרי סור. איפה אתה עושה אותו? כאן, ממש ליד מיסטי. אוקיי. יהיה לשניהם, אני אזרוק בשבילה גם אינישטיב. אז זה שעדיין הוא לפיפל? זה לא יעשו אותו? לא, שנייה, רגע. לא, רגע, אני אצא. איך אני אזור? שנגיד 13. אין לי איך להוסיף את זה. נהיה, אני מנסה להדכן קצת את הטוקנים. מה זה היה? 13, אינישיטיב בשבילה. זה אמור להיות חשוף. הגדרתי זה. הגדרתי זה קשור. עכשיו, עכשיו ראיתי. ככה זה רגע. רגע. Always roll advantage, always... לא always whisper, never whisper. אני אידיוט. אוקיי, הנה, עכשיו היה לה 13 בגלגול הקודם. never whisper, זה מה שצריך להיות. never. וכמובן לשנות את השם שיופיע. טוב. יצא של פעולות יחד. רגע, יש להם טריפ כ... כן. יש להם פאונס. זה לא פאונס? לא. זה... זה חלק מהבית. זה חלק מהבית. כן, זה חלק מהבית. זה 13 או נוק פאון. ויש להם פאק טקטיק. ושיר בעצמה, תראה שהכלבים שלה מסתדרים עם היצור הזה, ותנסה לראות על הגולגולת. לא, לא, תשאיר לשחר. טוב, ותראה על הגוש בשר שתי אנדריץ' בלאס. אוקיי. אחד. זה יקרב פנים ברצף. שתיים, בוא נוודא שזה מוסיף את ה-D4, כן, זה מוסיף את ה-D4 לגלגול, האם פגע? כן, שניהם פגעו. אז 20 דמג' ואין לו לאיפה לעוף אחורה, אני מבין. לא, לא ממש. וזהו, סיימתי את אורי. שיר תלך צעד אחד אחורה, סיימתי פה. אוקיי. גולם ככה מסתכל על שניהם, הוא פשוט עושה אחד ואחד. אז הראשון על מיסטי, השני על מטילדה. הוא מאוד שוויוני הגולם הזה. זה אדוונטג' או דיסאדוונטג'? זה רגיל. רגיל, אז הראשון פגע עם 21, השני פספס עם 8. כן. תהיה ש-21 פגע. זהו. טוב, מגניב. אני מתעצבן על החתמל הזה. אני מגיע לכאן, אני אומר, יש לי מתנה קטנה בשבילך, ושני אלדריץ' בלסט על הפרצוף שלה. יש לה רק פרצוף. זה כן. לא, אין לה פרצוף, יש לה גולגולת. על הפרצוף שלה. אין לה פרצוף. על הפרצוף שלה. גו! שני אלדריץ' בלסט עליה. שני פוגעים. ואז ככה, צ'ום, צ'ום, אז ככה, פח, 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 והיא מתנדפת. ומה שאוקץ יעשה, כי הוא רוצה להועיל קצת ונמאס לו להתעסק נראה לי עם המטה של הפיירבול, הוא פשוט יגיע מאחוריו. וכשאתה פוגע בה, כשאתה פוגע בה, כשאתה פוגע בה זה ככה, פח, הוא כזה, וכזה, פח, וכזה, רגע, לא נשאר גולגולת? לא, לא נשאר כלום, היא התפזרה לאבק. צוחק מי שצוחק אחרון, בדה פאקר. Keep it family friendly. כן, כן, כן. אז בכל מקרה סטינג הולך מאחורי הענק או משהו לא יהיה. פשוט יתקוף אותו באדוונטג' עם הסטינג שלו. כאילו סטינג. אתה לא צריך את האקשן שלך? אתה צריך את האקשן שלך בשביל זה. האמת אתם צודקים ולכן הוא לא יעשה את זה. זהו, תהיתי מאיפה שולף עוד הטק, או אם אתה צריך שהוא נראה כדי שהוא יספק איגוף. הוא פשוט ינסה לעשות עוד פיירבול עליו, כי זה מצחיק שזה הוא יכול לעשות.
גלגל אינטליגנציה. אוקיי. קמן. אני רוצה שהוא יעשה משהו הקרב. גם, אתה רואה אותו כזה ככה... הוא ככה, אתה רואה ככה מאמץ את הפרצוף שלו, מקמד את כל מה שיש לו, אתה רואה את אפילו את הקרניים שלו קצת ירדות של קדימה וכזה... וכלום לא יוצא מזה. משעשע שאף אחד לא אומר למכאי לו מתעצבן, כי האם בלתי נראה. כן, רק... אני אומר לו, זה שהוא בלתי נראה לא אומר שאני לא אומר לו בראש לעשות את זה כבר שלוש פעמים והוא לא עושה את זה. לא, אבל אנחנו עדיין לא מבינים. אנחנו פשוט רואים את קיירו כועס וכזה. כן, למה זה לא עובד? כן, אני מניח ש... אני מניח שסקרול ככה אולי תופס את זה כי הוא הכי פרספטי פעם כזה, הוא רואה ככה את קיירו עם ככה בסימן עיניים כזה. וכן, וזה התור שלי. מיסטי. טוב, מיסטי, תדשך את היצור עם המתקפה הראשונה שלה, באדוונטג' כי זה פח טקטיק. זה פוגע, והוא יגלגל סטרנג סייב, והוא נופל על הרצפה. תנשך אותו פעמיים. הנשיכה השנייה גם חודרת ותור מטילדה. ומטילדה תראה שהוא על הרצפה ותנשך אותו פעם אחת. די מאוד קשה להחתיא אותו, רק שתדע. הצלחת. הצלחת להחטיא את הגולם. למשוך בטילדה. הוא מסתכל על הדבר הזה, ואז אתה שומע רע של פעמון כזה קטן של ארוחה, של בלון כזה. זה ה-verbal component של Told the Dead של סקור, כזה טינג. Wisdom save. אתה עושה את ה... הוא גיגל את הנזק, לא? לא, אבל נכון. אוקיי. אז רואים ככה את סקור ככה מוציא את הפעמון שלו, כזה עושה ככה, הפעמון לא משמיע קול, אבל גיגל משמיע קול, טינג, ואז אתה רואה ככה את הגולם ככה מסתובב לכיוונך, ואז... בומס. על מטילדה. ושיר אומרת בתיאבון חמודות בזמן שהן מתנצפות לאוויר, כי ככה פועל אנדו פילומן. אמרתי לכם שיש לי כלבים חמודים. סקרול מגיע לקארו שקארו לא שם לב ואז עושה כמו הגולגולת. קטע גולגולת. כן. אוקיי. משהו פה לא מגיב, או שזה רק אני? טוב, בוא ניכנס, בוא נראה מה יש פה. שנייה, אני מתחיל את רולפליינג, משהו פה לא בסדר. כן, ושיר תחזיר לעצמה שיש סורסרי פוינט רק, לפני שהיא נכנסת. כי אני בינתיים אומר, אוקיי, תהיה מועיל ותתחיל לזכור בינתיים את האזור. שנייה, אני אגיד לכם מה אתם רואים פה. אני צריך לשלוף את הדברים מחדש. אוקיי, ארקיין צ'יימברס. כן, מחקתי יותר דברים מה שרציתי. אוקיי, החדר הזה, כמו שאמרתי, הוא דבר שמרוצף בנחושת, מלא בעוד צינורות ודברים כאלה, חכו לפני שאתם הולכים למקומות אחרים. וחוץ מזה, יש פיר בקיר הדרום-מזרחי, שפשוט ככה, פה יש חור בקיר שיורד למטה לתוך החשיכה, ויש דלת איפה שאורקס אומר, מצד מערב,
וזהו, פוטו, זה כל מה שיש פה. הפיר הוא בין אורקץ לפול? הפיר? לא, זה איפה ששיר אומרת. רגע, האם הפיר עמוק יותר, עמוק יותר מ-120 פיט? איך אתה יודע זה? אני שואל כי לשיר יש 120 פיט דארק ויז'ן. אז את רואה שהוא יורד למטה קצת, בערך אפילו פחות מ-10 פיט, ומתעכל מעבר לראייה שלך. זה מין מנהרה שככה... אתם רוצים לבדוק מה יש פה במנהרה הזו? רגע, בוא נראה מה יש על הגולם. רגע, אני מסתכל ומחפש על הגולם, יש לו משהו. על הגולם יש, על הגולם יש תפרים ואזור חלציים וזהו. אברוס כזה מוציא את החרב גרין פלם בלייד ותוקע בו כדי להתחיל לשרוף טראבול. בזמן שאברוס עושה את זה, סקול מגיע לאברוס, תופס את המטבע ומתחיל ללכת לכיוון הפיר עם המטבע של אברוס. לא, את המטבע שלי. לא! מה? אוקיי, אתה מנסה בינתיים לפתוח את הדלת הזאת בזמן שהם רבים ש... תוך כדי שהוא מטיל לייט על המטבע. בלום. לא. מייל. המטבע צריך אור, חוץ מן המטבע הזה לא יכול לחקור. ברגע שהוא עוזב איזה 60 פיט ממני הוא כאילו... בום. אז... It's not very useful. אוקיי, מה אתם עושים? טוב, בוא נראה מה יש בדלת ואז נראה מה יש בדלת. בוא נפתח את הדלת קודם ואז חגר. אוקיי, אז אוקיי, תמנסה לפתוח את הדלת. הדלת הזאת. כן, שכולו ידע. שכולו ידע. שנייה, שולחן שלי מעצבן אותי. אני בינתיים מחפש ידיות. מה זאת אומרת מחפש ידיות? ידיות, כפתורים. Buttons on toys! גלגל ארקנה. הולי שיט, הרגתי את כולם. אין לך מושג מה פה עושה, אתה ככה מסובב איזשהו גלגל שיש ככה ידית וככה מסתכל ככה בתוך צינור ו... הדלת... תן לי להסתכל, תן לי להסתכל. אני רק סוגר את השסתום חירום של עליית הלחץ, אבל הכל יהיה בסדר. אתה מבין שכל המכשור פה זה איזשהו מעבדת קסם לחקר גם יצירת חיים והאפליקציה של חשמל בהקשר הזה. טוב, אני אומר ל... זה מזכיר לך, אני חושב שזה מזכיר לך איזשהו ספר שקראת פעם אולי. כן, אני אומר את זה לסקרול וכזה, טוב, איך אנחנו מפרקים את המקום הזה? הדלת הזאת לא נעולה, אז אני שם בא פשוט לפתוח אותה, ומה שהוא רואה בפנים זה מה שראיתם קודם, זה החדר עם הסירה התלויה והמון חביות. הבנתי. טוב, כבר היינו כאן. רגע, הסירה הזאת טובה יותר משלנו? לא יודע. השאלה היא כזאת, השאלה אם הסירה יותר קטנה או גדולה משלנו? הסירה הזאת? לא, סליחה, זה לא סירה, זה ארסל. טוב, תקשיבו. אני רק כמו סירה, אבל זה ארסל. טוב, שמעו, אני קצת... כן, כן, ארסל שווה לקחת, טוב. אני חושב שגם בלס ירד. אתם יכולים אולי לחכות רגע ואולי נעשה שורט רגע, שיר יורד למטה? בזהירות ולאט, כן. אני אומר, שיר, אולי נעשה הפסקה רגע לפני שנמשיך בסדר, אני רואה דקה למטה לראות מה יש, אל תדאג. אני רוצה ששיר תגלגל wisdom saving throw. הנה, שיר עוד רגע. איך היא למת על זה להתרובב לבד? שיר עוד ואת תרוץ חזרה, אל תדאג, וויזדם סייבת רוב זה לא... טוב, אני בינתיים שוכב על הארסל ועושה שורט רף. אוקיי, מצוין, זה בדיוק תוצאה שרציתי לראות, עכשיו גלגל קוף 6. לא רק כשניה, קוף 8. מה, שמת לי קונפיוז'ן? תתבייש לך.
הלוואי ששיר מתח. אוקיי, עכשיו גלגל קוף שמונה שוב. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש. אוקיי, מה שקורה זה ככה. שיר יורדת במורד הפיר, ככה מחליקה למטה, עד שפשוט ככה, היא פשוט יוצאת בקצה שלו, ומה שהיא רואה, ככה פשוט ככה מסתובב לו במסדרון שאליו היא הגיעה, זה יצור שנראה כמו אימה קטולואידית, מין גוש בשר מלא שיניים ופיות ועיניים וזרועות אקראיות מפה ושם, הוא נראה כמו כמו ג'לי שמישהו יתעלל בו, ממלמל לעצמו, וברגע שפשוט ככה שמע את המלמול הזה, פחות או יותר כל הפריאה שלך, המוח שלך מתערפל, ופשוט ככה הולכת בונק ככה לתוך הקיר חזרה, ופחות או יותר נתקעת ככה בקיר וככה מול הקיר, וזהו בינתיים. מה אתם עושים בזמן הזה? אני עושה שורט רסט בארסל. ועוקץ שומר עליי. אני שולח את פול אחרי שיר. אל תתרח, שיר הלכה לבד, שיר תתדר לבד. והוא פשוט ככה שלופ שלופ לכיוונך. לא, סליחה, הוא יכול ללכת רק לכאן. אז לא, אז הוא הולך לכאן ויורק משהו עליה. אני חושב שזה דקסטריטי סייב, כן. דרך אגב, גם אני עושה שורט רסט בינתיים. מעולה. אני שולח את פול אחריה. ומסתכל מה קורה. כן, אז פשוט ככה, היא רואה, פחות או בשנייה שנייה שהיא מתעברת לחלוטין, פשוט ככה הבזק של אור והיא לא רואה כלום. רגע, לשיר עדיין יש עכשיו את היכולת לעשות דברים, או שהיא עדיין מבולבלת ונתקעת בדברים? הדבר הזה תקף. רגע, רגע, wisdom save, אתה עדיין עם בלס. לא, זה כבר נגמר, צריך להסתובב פה. זה תקף until the start of its next turn. ואז היא עושה שטויות ותעשה עוד wisdom save, עושה מזכור. עשר. אני חושב שעשר זה בדיוק ה-DC. כן, אז לשנייה את ככה, את פשוט הולכת על הקיר, אבל את מבינה שזה לא הדבר הנכון לעשות, but you still can't see anything. מתי פול מגיע? את שמעת ממולים האחרונים. אתה יודע, בוא פשוט נגלגל יוזמה, זה יותר נחמד. כן, ושיר צועק את הקיר, לא מצביעה על הקיר, לא יפה ככה לירוק על אנשים. היא צועקת באנדר קומון, לא יפה לירוק על אנשים, על הקיר. תן לי גם, אני אשתה בשביל סקרול. אוקיי, אני אשתה. הצלחתי. אני לא זוכר. פול מגיע לאזור הזה, ושקע גלו ביזום סיימן ברו. עוד פעם? לא, שפול יגלגל ביזום סיימן ברו. אתה רוצה שאני אעשה את זה? יש לי זה מוכן. אני מקווה שזה מהדברים של הפעם ב-24 שעות. You'd like to think so, wouldn't you? כן, בהחלט. מה עושים עם טרול של פול? Wisdom? להגיד לך או שמצאת? אני צריך למצוא את זה. הנה, פלוס אחד. פלוס אחד. אוקיי, אז אתה שומע, אם אתה עוקב אחריו כשהוא עושה את זה, אז אתה יכול לשמוע דרכו מין ככה מלמולים לא קוהרנטיים ושפה שקצת מערבלת לך את המוח, אבל הוא מצליח לשמור על איזון בשביל זה, והוא רואה את היצור הנוראי הזה. יש לו 120 feet darkness, מה הוא רואה?
הוא רואה פשוט מה שנראה כמו גוש ג'לו חצי אפוי עם זרועות ועיניים ושיניים והכל ככה מעורבל אחד בשני ממלמל דברים. אתם שומעים פעמון בית ספר כזה דינג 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 דינג. אוקיי, כולם גלו זמן. מה קרה? מה קרה? כולם גלו זמן. שקט, אנשים מנסים, שקט, אנשים מנסים לנוח, אני הולך. אני רוצה שכולם יגלו זמן עכשיו. זה היה יכול להיות קרב מהיר. היה יכול להיות קרב מהיר. כן, אם אף אחד לא היה מגיע, שירה את המלחמת לבד. זה היה יכול להיות קרב שכולו היה מתנהל בוויספרס. טוב, רב הרוס. טוב, אני רואה שהוא רץ, אז אני רץ אחריו. טאק, טאק. יש לי... כמה זה 8 סך הכל אני חושב? לא, 12. כן, אני מגיע לפה. זהו. אוקיי. אני רץ, רוצה לראות מה קורה. כן, ואני אומר לקלו לבוא ל... יד קיימו. אוקיי, כל מי שמתחיל את התור שלו. כן. רגע, שכחתי לרפות את עצמי. למה אני מרפת את זה ב-X-Lakers? אתה לא יכול לעמוד באותו מקום. לא ראיתי את כל, סורי, אז כן. שיר. שיר, שכחתי לרפות אותה, ל-6. כן, שיר, תראה. אתה לא מתנהג יפה. שיר לא יכולה לראות עדיין כלום. דליאטור או מורל בספר יסודי? שיר עדיין לא יכולה לראות. נכון. אבל היא הרגישה מאיפה ירקו עליה? מאחורה. מאחורה. אז היא תגיד, זה לא יפה. היא תתחיל ללכת לכיוון. אתה רוצה לה... איך אני... כמה יודעת לאיזה כיוון ללכת? אני לא חושב שהיא יודעת, חוץ מזה שאיפשהו מאחורה. אז רגע, אז ירקו עליה מפה, אז היא תלך לאחור לפה. לא, מאחורה שלה, זאת אומרת, בכיוון המסדרון. היא הייתה ככה עם הראש בקיר. סבבה. הייתה ככה עם הראש בקיר. אז היא תלך לכיוון המסדרון. אתה יכול לשמוע, אני חושב שאתה יכול לדעתך למקם טוב לפי המלמולים, רק תגלגל דקסטריטי סייב. יופי, אתה ברגע שאת לוקחת צעד אחד אחורה, את מרגישה שהרצפה כאילו פועלת נגדך, כאילו נסה להיות דביקה יותר ונסה להחזיק אותך במקום ואת מצליחה להמשיך ללכת כרגיל. אוקיי, שיר תיקח את זה אז בתור סימן. אני חושב שיכולה למקם אותו מספיק טוב לפי המלמולים שלו, אבל זה עדיין יהיה התקפה בחיסרון. זה בסדר, זה לא יהיה שום התקפה ושום חיסרון. זה קורא את הקסטום, אני שכחתי לבטל את הקסטום. לי אמין 14. זה פשוט 14? התקפה שוב. כן, זה הנזק. מקודם, מהקרב הקודם. וזה חצי נזק או איך זה עובד? כן, זה חצי נזק, 7 נקרוטי. אז זוכת 7. זה יהיה הבונוס אקשן שלה. ובתור אקשן היא תפרוס כנפיים. אם אוכל רק לפרוס כנפיים, לא יותר. קאונטר של 10 תורות, אם אתה רוצה לסיים. Arms of Hadar זה אקשן, לא בונוס אקשן. זה קוויקן. אוקיי. אני כבר עושה את זה ושוכח להגדיר, כי אני כבר מוריד את הסורסרי פוינט ואומר. אני אשמח לדעת. כן, כן, אני אנסה לזכור לומר את זה יותר, אני מפרש. אוקיי, אז כמה גובה? לא יודעת איפה היא, נשאר לה 15 פיט תנועה, אז 15 פיט לגובה. הרצפה, התקרה פה, גובה סטנדרטי, אז 20 פיט. אז היא עולה 15, כמובן זה מאפשר לך attack of opportunity. כן, הוא ינסה לנשוך אותך. אוקיי, אז תור קיירו.
מפריעים לך לישון. מפריעים לך לישון. כן, אני אומר לאוקץ, לך תראה מה קורה אם שיר מתה, תזיר לי את המטה, ולכל אורחות סגור את הדלת. הופך להיות עורב, לא, קודם כל הולך לכאן, סוגר את הדלת שלא יהיה לי את הרעש, הוא הופך להיות עורב על לעוף יותר מהר, והוא פשוט טס את כל המהירות עד שהוא יכול להסתכל ולראות מה קורה. אוקיי, אז איפה זה עושים אותו? שאלה טובה. תספור 50 פיט, לא? זה התנועה או 60? התנועה היא 60, אבל הוא יכול לעשות לנצל גם... בעצם הוא ניצל אקשן אחד בשביל להפוך להורים כאן. אז כן. כן, אז... כן, אז בוא נגיד שכרגע הוא יהיה... 60, כאן. בוא נגיד לצורך העניין. אוקיי. כן, נראה לי זה הדבר הכי גני שעושה. שיר רואה, נכון? כן, שיר בתורה גם הייתה צריכה לעשות, שיר בתורה גם הייתה צריכה לעשות ויזם סייבינג תרו, בכל מקרה. שכחתי את זה. יכול להיות שהתור שלך בכלל לא היה קיים. לא, הכל בסדר. אז התורה הזאת ככה סוגרת אחד הפיים שלו כזה, אבל הוא ככה לא מצליח להוציא כלום. אז אז הוא סליזר אובר היר איפה שהוא רואה ינשוף. זהו. כל יפיל את הנעליים ופשוט ידעה לכיוון הרצפה. כמה אתה רוצה להגיע? אני רוצה לרדת את הסופית קודם גלגלו ביזם סייבינג תרו. כשאתה מתחיל לשמוע את המלמולים האלו מגיעים לטווח השמיעה שלך בעצמך. כאילו... איך אני אעשה את זה? פלריק כאילו. כן. אני ארד 10 פיט, אשמע את המלמולים ואתקדם בריחוף הליכה כזה על הרצפה ואסתכל עליו. אוקיי, אתה רואה אותו, הוא נראה ככה. האם אני שוקל או חושב שהוא undead בצורה כזאת או אחרת? גלגל רליג'ן. לא, הוא לא נראה כמו undead. Thinking aberration. מסתכל עליו, מסתכל על שיר, מסתכל עליו ועושה טינג עם הפן פרפר מולטי. הוא נפצע? הוא פצוע? שנייה. שיט, הצ'אט שלי לא עובד, זה מעצבן, חכה רגע. האם הוא נפצע במטל שהוא שאני יודע עם 8 או 12? כן, הוא פצוע. מה DC? 14. אז הוא חזק יותר ממך. כן, לכל האנשים בצ'אט אני מתנצל, ניסיתי להגיב בצ'אט, אבל משום מה חלון שיחה שלי לא עובד. אז כן. זהו? ואני אזוז מאחוריו מעליו. אוקיי. אוקיי. טוב, אברוס, גלגל וויזדום סייב. Isn't that fun? חבל שהגעתם. שיר אמרה, אני אקרא לכם אם תהיה בעיה. כן, הבעיה שהוא קרא לנו, לא אתה. זה, זה, הוא קרא. זה סקרול. הוא קרא.
אחד. אתה פשוט ככה, אתה מרגיש שהלחישות פשוט ככה נכנסות לתוך המוח, ואתה רואה את עצמך יורד למטה, וככה, ברוב נחישות ככה יורד למטה, מוכן לחסל את כל מה שנמצא בדרך, ואנחנו מאז אנחנו עושים ככה זום אאוט, אנחנו רואים ככה את סטינק ככה מסתכל עליו כזה ככה, וכל מה שעבר עושה זה, זה אומר, that you do nothing. טוב, שיר. אוקיי, שיר אומר, סימון, אמרתי לך, אם אני אצטרך את זה, אני אקרא לכם. אקרא לכם. יופי, כל הכבוד לך, ילד גדול. בוא נראה מה אם תזמן עכשיו. עוד דייר וולף, חדש. חדש? אני יודע לך כבר הרע. כן, כן. אמרתי, אני מגלגל כל פעם לראות מה יוצא. נימו, תקוף אותו. נימו. אז שנייה, אני צריך לשכפל אותו. תזמן אותו ממש פה, ותעבור לרחף מעליו. אני בינתיים אשאיר אותה מאחורה, כדי שזה לא יפריע. נימו. אתה מקשה עליי עם הדברים האלו. אמרתי לך, אין לי בעיה לנהל את זה אצלי. ב-D&D Beyond. כן, אבל אם אתה... אם כבר, אז כבר. והוא בגודל הנכון. ממש כתבתי את הכל, הכנתי את כל הזריקות, את כל הדברים. איפה אתה רוצה אותו? בחמש. פה, מתחילי הסקרול, ממש. אוקיי. ושיר תעבור מעל, תעוף מעל היצור. כן, תורך, גלגל וויזדום סייבינג תרו. נכון. 11. You're fine. כן, שיר תעבור מעליו, תזרוק לו שני אלדריץ' בלאסט מלמעלה. למה אני בדף לא נכון? בשביל לזרוק. הנה, זה הדף הנכון. נאמבר 1. אני מניח שפגע. נאמבר 2, אני מניח שזה גם פגע. אלדריש בלאסט, מלמעלה? כן. שנייה, כן, אתה... ממש ישירות מעליו. קצת מקשה עליי. כן, שניהם פוגעים. ושיר תעבור לרחף ממש בקובייה שמעל הזאב שלה, זה תרחף בגובה 10. אני מניח שזה מספר קוביות מה שסימנת על הכנפיים, אז אני אספר את זה באחד? לא, אז אני אספר את זה ב-10 פיט, כי זה מה שאכפת לי. אז זה ממש בקובייה מעל זה. זאת אומרת היא... אוקיי. היא ממש, כן. היא... הוא פה, היא 5 פיט מעליו. כי ככה מביאים פאק טקטיק. ואני אזרוק לו שנייה אינישטיב בשבילו. יכול להיות שהוא בדיוק תורו. ולא. כן. איפה האינישטיב שלו? אוקיי, כן, אז הוא בדיוק בתור הבא. עכשיו קיירו ישן. כן, והאימפ שלי ממשיך להגיע עד שהוא פשוט יראה טוב. נקדם אותו. גלגל לו וויזדום סייבינג תרו. נהדר, אוקיי. כך רואה אותו נכשל ומתחיל לתקוף אותי. לא? אוקיי. קריטיקל. אז אוקיי, בסדר. אוקיי, מגניב. אז עכשיו רואה את המצב. בוא נראה. הבנתי, אוקיי, זה האויב כאן. סבב, אז בינתיים הוא נשאר כאן והוא משקיע.
אוקיי. סקול עומד על הרצפה, נכון? לא, סקול באוויר. סקול באוויר. אז הוא ינסה לנגוס... ידיים כנפיים, אבל אין לו ידיים כנפיים, אבל... כן, כזה, אבל בעצם אתה... אבל בעצם אנחנו רואים ככה את סקול ככה, כלפי מעלה, מתוך הפריים של המצלמה, ואז אנחנו רואים את המגפיים שלה כזה... אז הוא ינסה לנשוח את ה... את ה... את הזאב שלך. בייט. זה פגע. אז הוא ינשח אותו. זה 21, 19 פירסינג, ו... הוא לא הצליח לחדש את היריקה שלו. זה לא סטרנג, סייבינג, הכלב עדיין על הרגליים. זה הדקסטרטי. זה דקסטרטי, נכון. סטרנג שלו יותר טוב, אבל. הבונוס פלוס אחד יותר גבוה, אבל... אז לא, הוא נוקט פרון. זה בסדר. סקול. סקול טול דה דד. אני כל כך אטקספד היום. Really? Hey. Yeah. You really told the dead. Told me. אין לך איזה בונוס לקנטריפים שאתה אמור לקבל? פלוס קריזמה? בדרגה... לא, זה לא... אתה מקבל זה בדרגה 8? כן, זה בדרגה 8 הפוטנט ספל קאסט. אוף, 4. למה הוא נעשה את זה פלוס הזה? שנייה, בוא נראה. אתה זורק לו את הקוביות ולא מספיק בונוס. כל קלריק מקבל משהו אחר. אז שנייה. כן, בוטנס פלקסטינג, אתה אמור לקבל פלוס 3 לכל קנטריפ. אז עוד 3. אני אקח את זה. לכל קנטריפ או לכל קובייה? לא, לקנטריפ. אוקיי. אברוס. רגע, דבר שם, סקול גיגל וויזדום סייבינג תרו בעצמו. למה אני תורח? אברוס גיגל וויזדום סייבינג תרו. ארבע עשרה. אתה בסדר. סגור, ואז הוא יורד לפה, אני לא יודע איך לרדת, אז... ככה. אוקיי. That's a lovely creature. טוב, אוקיי, זה היה שלוש צעדים. אברוס מתחיל לרקוד, אז בינת. אני נתן לעצמי את קיירו אומר לאוקץ, עכשיו פיירבול. עכשיו פיירבול, כן. ואז יש שישים, אז אני רץ לפה. לא אכפת לי שייתן את הקוף הפורטונותי. הוא ייתן את הקוף הפורטונותי. היא בייטס. נו. אוקיי, אז נימו, wisdom saving throw. רגע, אבל זה לא היה לי אקשן. Told the dead. Told the dead. DC 15. הוא לא אוהב את זה. גלגל קוף 8 לנימו. איך לך יש DC 15? לי יש DC 4. כן, היא מאוד מוכשר. גלגל קוף 8. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש. נימו פשוט רץ, מה המהירות שלו? הוא עושה 40, נכון? הוא 50. 50? אז אתה פשוט רץ מורד המסדרון. אבל זה לא משהו שהאונדופילומן מסוגל לעשות. מסוגל אך ורק להתקרב למטרה שלו. זה אפקט שוק, ספציפיק אוברולס ג'נרל. אוקיי.
פשוט נראה כאילו מה שהוא חיוור אותו מחדש. אין לו עתק ופתנתי. שיר. שיר בעיקרון נמצאת פה. אני זורק לך את הוויזדם כי הבנתי שזה כל תור. כן. ושיר תפציץ אותו. מי למעלה? אז why not? אוקיי. זה... זה פוגע. וגם זה פוגע. ועדיין, כל אמרתי לך שאתם יכולים להישאר לבעלה ואני אקרא לכם אם תהיה בעיה ותוסיף איזה שבע נזק. וגם הקודם היה אמור להיות עם שבע נזק נוסף של הזה, של הרדיאנט. של הרדיאנט, אה. אוקיי. אוקיי, ותגיד, אמרתי לכם שאני אקרא לכם אם צריך עזרה. ובונוס אקשן תחדש את כמה סורסרי פוינט וסיימה את תורה. אוקיי. קיירו או עוקץ? נק. אתה מדלג? כן. אוקיי. אני חושב שבכל מקרה עוקץ יגלגל סייבינג תרו. ושכחתי, אברוס, תתן לי דקסטרטי סייב. שתים עשרה זה מספיק. חמש. אז הוא, אז גלגל לי כושמונה. שלוש. אתה פשוט, אתה מאבד את הראייה שלו. אתה... איבד את הקשר. אוקיי. במקום מי שמסביב פשוט רואה את אוקס כזה פשוט נחבא, פשוט נופל ככה על ה... לא, לא, נראה. אוקיי. אבל אפשר לשמוע אותו ככה פלנק, פשוט ככה נופל על הרצפה. שרבית מתגלגל על הרצפה. שיר מרחפת 10 פיט למעלה, נכון? זאת אומרת בדיוק in reach. כן. אז הוא נסה לנשוך אותך. Go for it. לא צריך לחדש, אבל נשך. בייט בייט. קול. ש... נניח שהצלחת בסייב או שנזרקת בכל מקרה? זרוק, זרוק. יכול להיות שהוא יגלגל אחד או שתיים ויקשל. לא, לא, לא כרגע. מה אתה עושה? מאוד... מאוד, מאוד תמטי, כן. 13 נזק, 14 DC. אז הוא, אז לא. אברוס. לא. אתה מחוץ לטווח למען האמת, אז אתה בסדר. אוקיי, ייי. אתה מחוץ לטווח ש... אתה יודע שמעת לחישות, אבל מחסית חלשות ולא משפיעות עליך. אני חושב שצליח. אני חושב שצליח. מה נימו עושה? אני מניח שפשוט עושה... נימו אין לו באמת בחירה. הוא עושה את כל הדרך שלו חזרה, אז שגלגל וויזדום סייב. אין לו באמת בחירה ליצורים האלה. הוא בסדר, הוא בא ונושך אני מניח. כן, ובאדוונטג' כשיר קרובה. כן. סבבה. שבע פירסינג. סטרנג סייב אתה רוצה, אה? הוא נכשל. אה, ואתה פרו... פשוט, מה שאת רואה זה ש... שניו פשוט ככה קופץ עליו, מועך אותו, נותן בו נשיכה, קורא חתיכת גו החוצה, יורק אותה הצידה, ורק שהוא קם, הוא פשוט כזה ספרוינג וחוזר למקום. כל הכבוד חמודים. ועכשיו אחרי שסיים את אורו שיר, אתה ממש תהיה צמודה ליצור כדי שתהיה 5 פיט ממנו ולקבל את ונטג' במקום דיס את ונטג' עם ריינג' אטאק. לא, זה בחיסרון. קרוסבו אקספרט. אז בלי חיסרון.
עברנו על זה, והיא 5 פיט, והוא פרון, זה המון... לא, הוא לא פרון, פשוט אמרתי לך, הוא מאח אותו, ואז כשנימו ירד, הוא כזה שולומפ, חזר למקום. זה ג'לי כזה. הבנתי, הוא חסיר, הבנתי, לא פרון. ועוד 7 רדיאנט, תבחר איזה מתקפה שאתה רוצה, תאר לי איך קרניים קדושות מתארות היצור הזה. אוקיי, אז שיר אפה מעליו, מכוון את השרביט, מוציאה קרן ראשונה של צל, והשנייה היא של צל עם זיקוקי אור בוהקים מהצדדים פשוט, ומתפוצץ בזיקוק בוהק של אור שמיד מוחשך. ומה קורה ליצור? היצור? הוא מחורר עם שני חורים מלמעלה כזה גדולים. אני פשוט ככה רואה אותו ככה, מסתכל לכיוונך, ואז פשוט יורה את זה ככה דרך פה אחד, דרך פה שני, וכזה... ואז הוא פשוט ככה מתפזר. מתעכל. טוב. עכשיו, אבל רציתי לעלות חזרה כדי להמשיך את השורט רס שהוא רצה כל כך. האם אתם מבינים את התבנית שהולכת פה? האם אתם מבינים את התבנית שהולכת פה כשאתם רק מסיירים עוד קצת במבוך? כן, שיר אומרת, אני מסתדרת. אתם עוקבים לא, שיר, בואי נחזור. שאלה, הקשר שלי עם אוקט חזר? כן, אחרי כמה שניות הוא חוזר. אוקיי. שיר תרחף למעלה. חבר'ה, יאללה. בואי נעשה את השעות רץ ונעלה סוף סוף למעלה. הגיע הזמן. חברים, לא שיר, יאללה בואי, אם אני אצטרך לא שיר, בואי אנחנו עושים שורט רסט, אף אחד אני לידך בחדר, אני מזיז את מגילה ופול חזרה כדי שיצטרפו. אני אמרתי לכם, אני אומרת שאני אקרא לכם כשתהיה בעיה, אתם לא צריכים לרוץ. הבעיה היא שבסדר, אבל סקרול קורא לנו ואז אנחנו לא מצליחים להשאיר, אז בוא נסיים. אז אל תקשיב. מאו, אני לא יודע מה איתכם חברים, אני לא יכול להמשיך ולהסתובב עם מישהי כל כך אימפולסיבית, כל כך לא קבוצתית ועושה את מה שהיא רוצה על דעת עצמה, רק בא לה. אבל אתה עכשיו היית היחיד שהיה קבוצתי והקשיב לי ונשאר למעלה. לא, את היית לא קבוצתית שכשאנשים רוצים... זו פעם שנייה שאת עושה את זה, שאנשים רוצים לנוח. אתה יודע מה עושים למי שהולך לבד ולא מבקש עזרה? נוטשים אותו למות. מבחינתי לא הייתה לי בעיה לנטוש אותך כרגע, אבל בגלל שאני תואב איתם והם דואגים לכולם ואכפת להם שלא תמות, הם היו צריכים ללכת. מבינה שכשאת הולכת, את מסכנת כאן את כל החברים שלך. מבינה את זה? אנשים כאן פצועים ואת הכרחת אותם עכשיו להילחם. האם את מרגישה טוב עם עצמך? הם בחרו, הם בחרו. לא, את לא השארת להם בחירה, את לא השארת להם בחירה. אתה לא בחרת לבוא. אתה הדוגמה המושלמת למה שאני אומרת. אתה בחרת להישאר, הנה מה שביקשתי לכולם. אבל אני זה לא הם, והם אנשים שכשאת הולכת לתקנת, הם לא יכולים להרשות לעצמם להישאר להם. אכפה. לא. מי שרוצה למות יכול למות. אני בכיף אפילו אקלל את הנשמות שלהם שהביאו ישר למלכת האורבים יעברו לעולם הבא. שיר, את מפספסת כאן את הנקודה, והנקודה שלי היא שאת מתקנת את כולם כי הם לא, אין להם את האפשרות להשאיר אותך להילחם לבד ואולי למות לבד כי טובים מדי לזה, ובגלל זה כשאת הולכת לבד והם פצועים ואני פצוע את מסכנת את כולם כי את יכולה לגרום לזה שכולם ימותו הרבה בגלל שאת רוצה עוד קצת לטייל, עוד קצת ללכת במקום לחכות רגע אחד עם הקבוצה. את מה, בשביל מה זה היה טוב עכשיו הדבר הזה? למה לא יכולת לנוח רגע עם הקבוצה שלך וללכת אחר כך? קיירו, אני מסכימה עם כל מילה, זה נכון מאוד שזה היה מאוד בעייתי שהם עקבו אחריי וזה לא אמור לקרות וצריך לשבת עם כולם ולדבר על זה. אוקיי, אני לא, למה אני טורח לדבר איתה? היא לא יכולה לקנות את זה, היא כל כך מפגרת ש... תקשיב, תראו היה באמת עושה כמו שאני מבקשת, ולא היה קורה לכולם, לא היה כאן שום בעיה. טוב, תקשיבו, אני חושב... אתה היחיד שעשה מה ששיר ביקשה. אוקיי, תקשיבו, אני... שיר מדברת על הצו בגוף שלישי, כן. סקרון ניגש ומראה לשיר שיש לו סריטה באצבע. טוב, תקשיבו, אני...
להפסיק כאן, אני מעוניין להעיף את שיר. אני ושיר לא יכולים להיות באותה קבוצה. היא לא שחקנית קבוצתית. היא תעשה מה שהיא רוצה, מתי שהיא רוצה, רק בגלל שהיא רוצה. אתם לא יכולים לסמוך עליה. אי אפשר לסמוך על מי שעושה מה שהיא רוצה רק בגלל שבא לה. וכשהקבוצה שלה רוצה לנוח, היא מחליטה לטייל. וזה לא פעם ראשונה גם שהיא עשתה את זה, אני מזכיר לכם. עכשיו, אני יודע שהיא מאמינה של מלכת העורבים, אבל זה לא אומר שהיא חכמה. זה לא אומר שהיא יכולה לעזור לנו, וזה לא אומר שהיא טובה. כן, אני לא אומר שהיא... כוח מאוד חזק. אבל רוס, אני לא אומר שצ'יר לא חזקה. אוקיי, יש לה כוח. מה שאני אומר זה שאי אפשר לסמוך עליה, וכשאי אפשר לסמוך על מישהו, קשה מאוד להילחם לצידו, וכשהיא בוחרת להפקיר אותנו, כי צ'יר גם לא חשבה על זה שכשהיא הולכת יכולים לתקוף גם אותנו, ואולי אנחנו יכולים להזדקק לעזרה שלה, נכון שיר? כן, לא חשב. אבל בטח שחשבתי על זה. לאברוס כן? יש כיפת לא... מוגנת בלתי חדירה שאף אחד לא יכול לתקוף אותה דרכה, אותך דרכה. ואת יודעת שאם יש לו את הכסף מוכן עכשיו? שאלת אותו? אבל הוא הראה שהוא יכול לפתוח את הספר ולשבת ולהטיל אותו. בסדר, ועדיין, כדי להטיל אותו מספר לוקח זמן, אם הוא היה עכשיו באמצע קרב, לא היה לו זמן להטיל את זה, נכון? אם היו מפעים. הייתי יכול פשוט לצעוק, שיר, תבואי, כמו שאמרתי, שאני אצעק לכם, אם תהיה בעיה. או, הצעה מטורפת, לא היית עוזבת את הקבוצה, ואז לא היינו צריכים לצעוק לך, נכון שזה מטורף שיר? אבל אז איך היית יודע שיש משהו מאוד מעניין למטה ששומרים עליו בצורים מוזרים? אם הייתי שומע צעקות של שיר, אז הייתי יודע שיש משהו מעניין למטה. אבל, או שפשוט היינו הולכים שעה יותר מאוחר למטה. אנחנו רוצים לעלות למעלה. בזמן הזה, סקול יושב על הרצפה עם דלי פופקורן ונותן לאברוס פופקורן. כמו נפה, אני אמרתי לכם מה שאני חושב. לא שחקנית קצתית, אי אפשר לסמוך עליה. ובסופו של דבר היא תביא על כולנו את האבדון אם נשאר איתה. היא נועדה להיות לבדה, לפזז לבד, תנו לה. בבקשה שיר, הדלת כאן פתוחה, אני הולך לדלת, פותח אותה, תמשיכי בבקשה לחקור את כל המבוך ותדעי לנו מה מצאת כאן, כי אנחנו לא יודעים מה יכול להיות מעניין במאשר כל המבוך הזה. לא, אבל עכשיו אני צריכה לנוח, כי מצאתי משהו מעניין ואני יודעת שצריך לחזור אליו אחר כך. טוב, אני אמרתי לך, אני לא יכול להיות מצאי. תעשו את ההחלטות שלכם, בחרו עם מי אתם מעדיפים להיות, עם מישהו שאתם יודעים שאפשר לסמוך עליו, שיהיה לו את הגב שלכם ולא יעזוב אתכם, או עם שיר. אני הולך לנוע. אחר כך אנחנו הולך לעיר, ותגידו לי מה החלטת. אוקיי, בואו נעשה רגע מטה. זה מגיע מהדמות או שיש לך בעיה בתור שחקן? האמת שזה גם וגם. חייב להגיד שזה גם וגם. אני כבר נמאס לי ש... דמות מחליטה לעשות מה שבא לה בניגוד לרצון הקבוצה שהם כולם רוצים לנוח רוצים זה וזה לא והדמות עושה מה שבא לה וזה לא נכון שאף אחד לא היה צריך לבוא ושיר הייתה יכולה לעשות את זה לבד כי אנחנו לא היינו יכולים להגיד טוב אנחנו עושים שורט רסט מעבירים אותה וממשיכים הלאה אם שיר הייתה באמצע קרב כי היית צריך לנהל בעצם את כל הקרב אז זה לא נכון אוקיי, כי מה שאתה אומר זה, זאת, דבר שאני רוצה להגיד שזה מה שאתה אומר נוגע בעיקרון הבסיסי של הגדרת הדמות של שיר, אז אם זה באמת מפריע לך כשחקן, זה מה שאנחנו באמת צריכים לדבר עליו. אוקיי, אז אנחנו צריכים לדבר, כי תראה, אני כן מבין שיש משימות מסוימות שמאוד רוצות לעשות סולו, נגיד כמו זה ששיר רצתה להילחם נגיד נגד כמה... את הקלוקרים לבד וזה כי זה הקטע שלה זה סבבה אבל כשאין שום סיבה והיא סתם רוצה להמשיך וללכת כאילו קדימה וזה בזמן שאנשים אומרים שהם פצועים הם רוצים שנייה להתרפא ולמלא קסמים אז הדמות מן הסתם אמורה להיות קופתית ולהתחשב ולנוח איתם ולא לעשות מה שהיא רוצה כי אם הדמות עושה מה שהיא רוצה אז כבר שהשחקן ישחק סולו בלי קבוצה והכל בסדר וישחק משחק של דינדין לבד אבל דינדין נועד לשחק בקבוצה אני... ביחד, זה לפחות מה שאני חושב. אוקיי, אני מבין מה אתה אומר, מה שאתה אומר מאוד הגיוני. אילה משך איזה שהפתרון, הצעה לפתרון, נושא הזה? אין לי בעיקרון לשבת איתך לשבת על מטרה אחרת, אבל אני באמת לא חושב שזה בעיה להסקרב פה וויספרס ו... לא, כי... שחר צודק פה כי זה... כי זה... זה מרחיק את שאר האנשים בקבוצה, אנחנו יכולים לשחק ביחד. מילא...
מילא את השולח החורב אם ינשוף קדימה. זה מקדם את כל העלילה של כל הקבוצה. זה משעמם טילים, אבל זה נכון אסטרטגית. דמות שקמה ורואה את כולם מתארגנים וקמה והולכת לבד, מחר זה לא יהיה איזה מימיק לא, בשרי עם שיניים, אלא מצליף מוח או משהו רציני, ואתה מת ו... מה חש... לא אתה כדמות, ולא אנחנו... לבן אדם שיודעים... כן, העניין הוא שתבין, תגיד מה שאני מבין. אתה הבאת את הדמות ולא הרווחנו בזה שום דבר. מה חשבתם במהלך הקרב עם הקלוקרס? במהלך הקרב עם הקלוקר, תראה, כאילו יש קטעים שאנחנו באמת צריכים... הקטע עם שיר, שאני מבין לגמרי שהיא גלדיאטורית והצליחה ללכת קדימה, סבבה. כן, לא, לא, זה היה גם לא ראיתי בתור גלדיאטור מישהו שנלחם לבד. לא, עניין שאיך ש... איך שדיברתי עם אלם ואיך שהבנתי את המטרה של הדמות שלו ואיך שהצבתי את התנאים שלו לעלות דרגה זה באמת להביס לבד יצורים חזקים יותר ויותר. אז אני לא רואה את זה ככה. אז איך אתה רואה את זה? אני רואה את זה בתור שהיא אוספת הוכחות לזה שהיא באמת יכולה לעשות את הדברים האלה והיא מציגה את זה לאנשים. כן, אבל... גדיאטור זה ההופעה, הוא מופיע. לא זה המטרה של גדיאטור, לעשות הופעה. כן, אבל אני רוצה למשל לבנות... אוקיי, אם אנחנו נניח את זה רגע בצד ש... שאנחנו רוצים ששיר לא סתם תלך לבד לעשות דברים לבד, אז איך אתה רוצה להגדיר את המטרה שלה? ואני מדגיש שזה יכול להיות משהו ש... שצריך לבצע בשלו פעולה או סדרת פעולות שמשמעותיות, ושכנראה גם ידרשו גלגול או סדרה של גלגולים כדי לעשות את זה. למשל, איך שאני מגדיר את המטרה... בוא נדבר על זה. למשל, כשדיברתי איתכם, אז איך שהבנתי את מה שאלון רוצה, אז הגדרתי את ההתקדמות של אמברוס לפי אם הוא מוצא, כשהוא לומד, כשהוא מתחזק, כשהוא לומד את ה... לומד יותר דברים, כשהידע שלו בקסם, תכלס, בין אם זה ללמוד לחשים או ללמוד דריקים אחרים, מתחזק. ולכן כשהוא מוצא ספר לחשים עם המון דברים שלא היה לו קודם, סבבה. איך שהבנתי את יואל, זה פחות רק המלחמה בעל מתים. אז כל פעם שיש איזשהו אוסף של על מתים גדול, או איזשהו על מת רציני שהוא לפחות שותף בהבסה שלו, זה הסמן שלו. ובשביל כך, לפחות כרגע, עד שנגיע לשינוי שרצינו, זה להיות האחרון, להיות זה שמוריד איזשהו מפלצת רצינית, איזשהו לא סתם, אפילו לא סתם מחשפה, אלא איזושהי מפלצת רצינית. ואני אפילו אשים דגש כדי שזה יהיה ברור, המטרה שלי בזה זה מפלצת שכוח האישיות שלה, שכוח המוח שלה, כוח הרצון שלה חזק. באמת, למשל אם זה היה יתי, סבבה, אם זה היה אבולס, סבבה, דברים כאלו. אז איך אנחנו יכולים להגדיר את המטרה של שיר ככה שזה יעבוד באותה צורה? להגיד לך מה, אני חשבתי שעשיתי לכיוון המטרה. אוקיי. אני חשבתי כשאני הולך להפחיד, לשכנע, לעשות דיפלומטיה עם הגובלינים, עם האופ גובלינים ועם אנשי הטאג, שיר בעצם יוצרת מקורות של מידע עליה, שאנשים יודעים מי היא. או שרואים אותה בתור משהו היום ונורא ומפחיד, או בתור איזה יצור טוב שעוזר ומציל. אז אתה רוצה לכוון את שיר יותר לכיוון הפייס, וניצחון שלה יהיה סוג של ניצחון דיפלומטי. כן, שיש את ההכרה בה, שאנשים מכירים בה בתור משהו. היא יכולה להשתמת בשרלטנות, או אפילו לא בשרלטנות. כן. תראו, דעת רופי שהשגתי, לא באמת חייבת להרוג משהו לבד, היא יכולה להציג את זה ככה, היא שחקן. כן, ראית איך בתוך כל... אבל איפה המעשה פה? איפה הגלגול? איפה המכניקה? בהצגת המעשה, לא במעשה. כן, בהצגת המעשה, בשכנוע, בהפחדה. כי אני רואה שבאמת הסקילס היחידים שיש לשיר זה הקריזמה סקילס, כולם. והיחידים. כולם, בדיוק. זה מה שהיא עושה. היא עושה את ההופעה, היא מפחידה, היא משכנעת.
היא משקרת לאנשים ככה שיכירו אותה בתור הדבר הגדול שקיים באזור. אז אנחנו רוצים איזשהו הישג דיפלומטי כלשהו. כן. אוקיי, יהיה כזה בעתיד, סבבה. האם זה אומר שהיא לא צריכה ללכת לבד יותר? לא, לא צריכה. בעיקרון אני רואה בזה אפקט של זה, אתה יודע, נסתכל מזה, היי, יש פה יצור. אם הוא חלש להעיף אותו, אם הוא חזק, לבלבל אותו ולברוח, זה גם אפשרות. יש לי פקיד. הבעיה היא שהפחד שלנו, והפחד שכאילו, כן, הפחד שלנו כל פעם זה כאילו, אוקיי, זה בסדר, אבל מספיק כמה גלגולים רעים וכאילו, ביי. זה אנחנו לא יודעים, וכאילו אנחנו לא תמיד מוכנים. מה שמנסים להגיד פה זה שאם שיר הולכת לבנדיה, לא לסבך אותם בכל מיני דברים, אם זה שהם אולי רוצים כרגע, אם זה קטן, בסדר, you squish it, אם זה איזשהו שריקר, לא נורא, אבל מה אם הפעם הבאה ששיר תעמוד מול דרקון, ואם היא לבד והם לא עקבו אחריה, אז אוקיי, ביי, דמות חדשה. אבל אתה יכול לדבר איתו. או אם כן יגיעו, אז טיפיקי. בלאק אוז, אתה יודע, אילם, כמעט הרדתי את כל הקבוצה שלכם עם בלאק אוז אחד. כן, אני יודע. עם שיר, יש סיכוי מאוד טוב שהוא רגע. לא, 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 הסכנה הכי גדולה בשביל שיר זה אינטלקט דיבאוור. חוץ מזה... זה לא משנה, אילם. אתה מפספס את הפואנטה. אתה מבין את הבעיה פה. כן, אני לא חושב. אני אפילו הצגתי את הבעיה, את המקרה הגבוה ביותר שהיא נפגשת. אתה מסכים? אתה מסכים? מבחינתי, ערן, מבחינתי זה היה נגמר, עד נכנס את רואה שם נערה מתפתלת, יופי. אתה מסכים שיש פה בעיה? כן. אתה, מה אתה הולך לעשות בעתיד בקשר לזה? אני הולך לבקש ממך להטיל פרספשן לראות, אתה שומע משהו בחוץ? כן, יופי, נחזור. אבל לפעמים יהיו תקלויות שמתוכננות כמלכודת שאתה לא רואה עד שהם קורים. כן, אתה לא צריך להפיל את זה למכניקה, אתה צריך לתאם את ההתנהגות של הדמות. היא צריכה להשתנות, לא לראות את המכניקה כרגע? אוקיי, כן. זה לא בעיה, מבחינתי, כמו שאמרתי, זה גם לא בעיה אם שיר תמצא מפלצת גדולה, גם מפלצת קטנה שיכולה להתמודד איתה. זה עכשיו זמן שהיא מתמודדה, זמן שאנחנו לא יכולים פשוט להגיד, טוב, אנחנו נחים וממשיכים הלאה. כי עכשיו שיר עושה את הקטע שלה. מה? אם לא הייתי ככה, אם הייתי רואה את המסדרון ככה, ולא רק נקודה שחורה פה, נקודה שחורה הבאה, אתה בתוך המסדרון. אבל זה לא הנקודה שלו. לא, לא, אתה, אוקיי, אתה נתפס את דקויות, ואנחנו עושים פה לדבר על מקרה כללי, ומה שאני באמת רואה פה זה ש... מקרה כללי, שיר פותחת דלת, היא רואה דברים בפנים. לא, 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 אוקיי, פספסת. אילם, תנסה להקשיב רגע. שנייה, אילם, פספסת רגע. מה שאומרים פה זה ש... שההחלטות של התפזרות או לא, התקדמות או לא, הן החלטות קבוצתיות. כי בגלל שהדמויות ערבות אחת לשנייה, וחבורה טובה לא תנטוש מישהו בצרה. או כשהוא רוצה לנוח והוא פצוע. למה שאני אומר, אני הולכת לראות מה יש פה, אף אחד אומר, לא, לא עכשיו, אל תלכי, לא. אני לא אמור להילחם איתך על זה שתישאר בתוך הקבוצה שלך. אוקיי, אילם. לפני השטח, כי ביקשת להגיע לפני השטח, לקנות אייטם. אז בוא נגיע לפני השטח, לא נתחיל לטייל בך. רנדום רומס, כי בא לך לחקור רנדום רומס. אוקיי? אם הקבוצה סיימה קרב, אחד אומר, רגע, אני רוצה לעצור לנוח, עוצרים לנוח. טוב, נו.
זה, לא, זה לא טוב, נו, זה עניין של להבין שיש פה בעיה עם הדמות הספציפית הזאת, והאם אתה כשחקן, ובאמת, אני משתדל להתרחק פה, אני משתדל להתרחק, לא, אנחנו צריכים לוודא שכולם on the same page, כי נראה לי שאתה עדיין תקוע על המקרה הספציפי, וזה שאני משתדל להתרחק פה מה-Nuremberg Defense of Gaming, ואתה בתור שחקן צריך להחליט איך שיר מתנהגת, ככה שהקבוצה עדיין נמשיך לתפקד כקבוצה. ושזה אומר... אני משנה את התפיסה שלה, אפשר להמשיך. אתם בסדר עם זה? השאלה היא, בהנחה ששיר באמת עושה את זה, ותקשיב יותר לקבוצה שלה, איך אנחנו נעזור את המקרה הזה? כן, הבחור שולח אינטים לתקוף את חברי הקבוצה שלו. כן, לתקוף, וואו. מדהים, טורף, ממש עשה גם נזק, ממש גלגלתי לו התקפה, נכון? אוקיי. בינתיים מי שהרג אותו זה... אם אני אגיד ששיר מגיעה וחותכת לך את הבגדים, מה תעשה? אני... טוב, בסדר, אבל... יודע מה, וסבבה, ואני גם בגלל זה לא אמרתי יותר מדי, אוקיי? הוא לא גלגל התקפה, הוא לא באמת ניסה לפגוע. אנחנו רוצים להמשיך? אוקיי, בואו ננסה להמשיך. אתם רוצים לעלות ישירות למעלה? כן. רגע, אוקיי, אז רגע, אז אנחנו פשוט נתנהג כאילו כל זה לא קרה. לא, זה קרה, דיברנו על זה. השאלה אם אתם מרוצים מה... In game. מה אתם רוצים שיקרה? מה אתם רוצים שתהיה התוצאה? אתם רוצים שיהיה... public flogging? ואת לא תלכי לשוטט אם אנחנו... אמרת לי שאלתך ואתה תחליט, סגור כן או לא? סגור. יופי, בוא נלך. בסדר. רגע, אנחנו נחים, אז בוא נלך. כן. אנחנו מנסים עכשיו לנוח. הנחתי שתהיה מנוחה קצרה פה. אוקיי, סבבה, עושים שורט רסט. תזכיר לי רן, כי כל אחד אומר משהו אחר, אני יכול להגיד כמה קוביות אני מגלגל לפני שאני מגלגל או שאני יכול לגלגל? לא, אתה יכול לגלגל כמה שבא לך עד מתי שבא לך. מגניב. בוא נראה כמה חסר לי חיים. אני קודם שוכח את הקובייה של הבורלוק והסורסר, אני שנייה מגלגל, אני אגלגל לך. עד שאני אמצא את הקוביות. זה מלא. טוב. אוקיי. אוקיי, אוקיי. חוק בית כדי למנוע שחקנים מתוסכלים, אם יוצא לכם אחד בהיט דייס, גרגלו שוב. זה בסדר, יש לי מספיק בשביל להתרחוק. לא, אני יודע כמה זה מבייס, באמת, אני יודע כמה זה מבייס. אם יוצא אחד, גרגלו שוב. אם ככה, אז השניים הבאות מספיקות לי גם בכל מקרה. טוב, מגניב, אז יאללה בואו נתקדם למעלה, נקנה את המטטה הזה ונרד ישר לקומה 5, ועדנו מספיק זמן. אתם עושים דו חזרה למעלה? כן. אוקיי. אנחנו unlocked first travel. אתם חוזרים חזרה דרך המדרגות חזרה לקומה מספר 1, עולים חזרה לקומה, אתם מגיעים לחדר שבו יש עדיין שרידים מפוחמים של גובלינים והפסל של הגמד. אתם חוזרים חזרה דרך המסדרון הסודי, מגיעים לחדר עם הבור, ומה שאני מזכיר לכם, על הקיר יש מפה חרוטה על הקיר עם כל מיני סימנים עליה, שזה נראה באמת כמו הר עם עיר ו-23 שלבים, ולא יודע, אני חושב שיש לי את המפה הזאת איפה שאתם רוצים. כמה מדויק המפה לחמישה לבלים שעד עכשיו היינו? מה?
לא, זה לא מפה שמראה את התוואי של המבוך, זה מפה צדדית שמראה כמה שלבים יש ומה עוד לפני זה, ואתם רואים באמת שעכשיו אתם שמים לב איפה שהקומה השלישית מתחת, ליד יש כזה חיבור לעוד קומה ולידה יש תבנית, תחריט של גולגולת בוערת, ואני מניח שזה עכשיו מובן לכם. יש כל מיני, לא, זה רק, חוץ מזה, מה שבולט, עוד בולט בה, זה, יש ליד השלב ה-16, יש תבליט של שביט, ובשלב הכי תחתון, ב-23, יש תבליט של איזשהו מגדל עם רונה חרוטה מעליו. אני לוקח חתיכת נייר ועושה לזה ככה. על מה? על התחליט. הוא בגודל כל הקיר, הוא 10 על 10 פיט. אני מעתיק את זה למחברת. I'm a fucking king kong. אוקיי, אני, תזכיר לי, אני אמצא את המפה הזאת. אוקיי. וכשאתם ממשיכים חזרה במעלה המסדרונות, אתם שמים לב שמסודר פה יותר. ו... למה סגרת את זה? לא היית אמור לסגור את זה. Never suspend domain. תודה. הדרך הכי מהירה, אתם חוזרים דרך המסדרון, ואתם רואים שפחות או יותר מפה, איפה ששארתם גופה של, איפה שאתה אמרו לי את גופה של גובלין, ככה ליד הפסל, במנהרה החופרה, כבר אין. וכשאתם עולים למעלה, אז אתם רואים שני אנשים, מה שנראה כמו בן אדם וחצי אלף, עומדים במסדרון הזה עם כל העמודים ומסתכלים עליכם כשאתם מתקרבים. לפחות ככה, אתם מרחוק רואים את החצי אלף ככה מסתכל לכיוונכם, אז ככה תופח על זה של הבן אדם, בן אדם ככה מביא את הלפיד שהוא מחזיק ככה ומסתכל לכיוון המסדרון. אתם ככה שומעים, הוא צועק לכיוונכם, מי הולך שם? לא כדי שמתקרבים, אני מטיל לייט על ראש חץ ומהיר מעלינו. אתם שומעים ככה, זה הם? כן, אני חושב שזה הם. איש ציפור, שני אנשים חברים, והשדון. איפה ה... היה לכם עוד אחד, לא? אוקיי. כשאתם מתקרבים יותר אתם יכולים לראות שהם לובשים, כל אחד מלובש בגדים יחסית נוחים וקלים כמו שאתם, אבל כל אחד גם מלובש מין וסט כזה אפור עם סמל כזאת של יד עליו. מה זה הסמל הזה? אני שולף את הסמל מתחת לשריון כזה. כן, יש לך סמל דומה. אז ככה, כשאתם מתקרבים ככה, נו אז לאן כבר הגעתם? מה מצאתם? לא שמעניין? אני מצביע על הראש של... קלבש. שקשור לשיר לחגורה, כן? תראו מה מצאתי. קשור לחגורה. מה זה? זה קוראים לו קלבש. אני מניח שהוא לא היה נחמד. אוקיי, הוא לא נראה כזה מרשים. זה הראש שלו. סקול מוציא מחברת וכתוב 37 גובלינים, 3 יסודני אדמה, 14 זחלים. אתה רק ככה, אחרי שיהיה כפי לך נעמד לידך, מסתכל על הרשימה הזאת, זה יפה, זה הכל אתה עשית? הוא לבדו. לא, כולם. רגע, אתם מתחילים לחקור ולהיכנס
הערות שלנו היו התחיל לנקות פה ולוודא שאנחנו משלטים על המקום אחרי שאתם עוברים. הבנתי שאתם מהכוח החלוץ. הוא אומר כן, אנחנו מנקים. אז... אחרינו לא ישאר לכם מה לנקות. בינתיים הספקנו... בקומה השנייה יש קושי בשר מוזרים שעושים רעש מאוד מעצבן, אל תתקרבו אליהם. אוקיי. בקומה יש שם גם גובלינים נחמדים שהם סוחרים, אפשר לעשות איתם עסקים. הם טיפה טיפשים אבל אפשר לדבר איתם. טוב, גובלינים. בקומה השלישית יש ממש הופ גובלינים ממש ממש נחמדים. אתה יכול ללכת לדבר איתם, לעשות איתם עסקאות. הופ גובלינים. כן. נחמדים. כן, יש להם מבצר גדול, קוראים לבוס שלהם איפה זה כתוב לעזר. זה השם שלו, כן, ככה קוראים לו. נו, אני לא משנה, אני אפתח את התקים אחר. אני אמצא אותם. שם ארוך. יש לו שם. בטוח, אמא שלו נתן לו שם. אז... אזרוק, קוראים לו אזרוק. אוקיי, אתה רואה ככה, גם החצי הראשון שלך מתחיל לרשום כמה דברים לעצמו. גוד. בקומה הרביעית יש מפלצת אדירה שכנראה תרצח את כולנו, אז לא נתקרב אליה. אוקיי. יש שם את קוהו טוהה, הכהן הגדול של אנשי הדג, הוא התחילה... אתם מתכוונים לטפל במפלצת הגדולה הזאת או שאנחנו נצטרך לעשות את זה? אנחנו נטפל, כן, אבל... תקשיב, אם אתה מטפל בה... אתה תביא צוללנים טובים ולוחמים מאוד מאוד חזקים בערך 200-300 מהם. אוקיי, אני אגיד אנחנו נוכל לטפל בה, אנחנו פשוט צריכים עוד קצת זמן, אנחנו צריכים עוד לפתח מה האסטרטגיה שלנו. כל מצביע על קיירו מטפל בה ומצביע על קיירו. אוקיי, אני אדיע למטה השחור, נראה מה אנחנו עושים בהקשר הזה. בדף של סקרול כתוב אבוליס 1/0 אז במידה ואתם כן תשלחו איזה כוח להרוג אותה אני אשמח להצטרף לעזור אם וכאשר תעשו את זה ואנחנו לא נספיק לעשות את זה לפני שהם יגיעו. אני מניח שתיקח לנו קצת זמן, אנחנו בדיוק הספקנו להביס את היסוד הנביר וליצור קשר עם אנשי עכבר שהם מי שמגרים פה, אבל הספקנו לסלק מפה כמה גובלינים, כמה דובלינים וגובלינים, ניקינו את פינינו את הגופות של המנטיקורים שאני מניח שזה היה אחריותכם. כן. כן, כמעט סיימנו למשל עם הקומה הזאת, אנחנו בקרוב נגיע לקומה 2. טוב, יפה, תמשיכו עם העבודה הטוב, אוקיי, אז אתם עולים חזרה למעלה. מה אתם עושים? אתם עושים חזרה החוצה, כבר לקראת אחרי הצהריים, השמש לקראת השקיעה, יש לכם עוד כמה שעות, עוד איזה שתיים שלוש של אור. את הקוסמים שהמלכה שלחה אותי איתם, אולי הם עדיין בבית שלהם? אני תמיד אשמח לפגוש קוסמים של רייבן. אני יכול... אוקיי, אני אצטרך. אני הולכת לבקש מהם עזרה ולמצוא את המטאטא שלי. ככה אני עושה את הרול פלי לגלגול של החיפוש. אוקיי, אני אצטרף, אני אעזור. ככל שנמצא אותו יותר מהר, כך... אוקיי, בואו נחזור רגע לאיך אמרנו שאנחנו עושים את זה. שנייה לפני הפונדק, אתם רוצים, אוקיי, שיר רוצה את המטאטא. המטאטא הוא uncommon. אז אתה רוצה לשלם לחפש אותו או אתה רוצה לעשות את זה בעצמך? לחפש בעצמי, כי לחפש לשלם לא באמת עוזר וזה גם ככה ייקח יום, בכל מקרה. אוקיי. לשלם זה רק אם אנחנו לא נמצאים שם. כן. אז אם נקנה אותו עכשיו ונקבל אותו רק פעם הבאה שנקבל... לא, זה לא רק זה, אתה יכול לשלם כדי שיחפשו גם בהיעדרך, זה עולה לך על כל יום. והמחפש הוא מומחה בזה, אז הוא מגלגל ביתרון, בניגוד אליך. נחפש, אוקיי. בוא נחפש, חברים, זה
בוא ננסה להגדיר זה קודם לאחד לכל אחד, אז בוא נתחיל. שיר רוצה את המטאטה, מחפשת לבד או נעזרת בעזרה? או נעזרת ב? מבקשת עזרה. מבקשת עזרה, כן. אוקיי, אז תוריד 75 גולד. 75 אני מוריד. וגלגל קוף 100 ביתרון. Keep high. No? Keep high? Keep one. Yes. Yes, okay. אז גלגל קוף 20. שש, אוף. המחיר יותר יקר. אז גלגל 2 קוף 5. לא, 4 קוף 15. וסליחה, הסתכלתי קצת על הטבלה לא נכון, זה מתחיל בנפוץ ואחרי זה לא נפוץ, אז זה לא 75 זה 300? זה בלוח, אתם יכולים לראות זה גם. זה לא 335 והגלגול היוקר זה 4 קוב 15. אז הוא עולה 1030. 1030? כן. לא 375, 300, במקום 75. אוקיי, מישהו אחר רוצה משהו? אני רוצה לשאול בנוגע למטה של הפאר, כי באופן עקרוני הוא עולה לי הטיומנט, כי אני צריך להיות לו הטיומנט, אבל בהרבה מהמקרים אני בכלל לא מצליח לראות בו, אז כאילו... אמרתי, אני אאזן את זה שבמקום יהיה לך מישהו שפשוט... spamming fireball, אז זה יהיה קצת מסובך יותר. כן, אז, אבל, אני, אוקיי, אבל זה עולה ב-attunement, אתה מבין? זה, נכון. זה לא שזה, לא, זה לא שזה בחינם, כן? אני במקום זה יכול לעשות attunement למשהו אחר. אני יודע, אבל אתה מכפיל, אתה מכפיל את הפעולות שלך, וזה, זה כוח מאוד חזק. זה כנראה אחד הדברים יותר חזקים שאפשר לעשות. מבחינת המכניקה במשחק. שלך, נוכל לראות אותו פאק קיטו פלוס 2 לרוב עושה יותר מה... זה כמעט גם לא... זה גם לא כזה נורא. שוב, זה שימושי כי פעם בה אתה עושה. זה שימושי כי פעם בה אתה עושה. פעם בה אתה אוקיי, בסדר, אני אשקול, אני אשקול אם אני רוצה להשאיר את הדבר הזה או לא. אני מתחיל לפקפק עד כמה זה משתלם לי. אוקיי. אני יכול להשאיר את ה... כנפיים של הקלוקרס, לעשות גלימה מזה? פשוט גלימה פשוטה? לא, לא, זה... רגע, אני רוצה למכור את הקריסטלים. שנייה, מה? קלוקרס זה המרכיב הקסום של גלימות... של דיספלייסמנט? כן. לא. לא? לא. קלוקס או דיספלייסמנט זה אחד דברים שבאמת אומרים בבירור, מכינים אותם מפרוות של דיספלייסר ביסטס. לא, יש עוד אחד. מה, ווינג אוף דה באט? קלוק אוף דה באט? לא, אני זכר, אני אגיד לך. זה טעסו בקסום רטרואק. לא דיספלייסמנט, זה אחד אחר, זה משהו אחר. בסדר. אוקיי. יש קריסטלים, 43 קריסטלים שקנינו, הצגנו מהר בחדר 5. שנייה, שוב, מההתחלה בלי להיות קוטה. הצגנו 43 קריסטלים מקומה 4 חדר 5. קומה 4 חדר 5. שאולי שווים משהו. גלגל פרסוויז'ן. אני מעדיף לתת לשיר למכור. שיר עסוקה בלחפש חפץ. לא, למעט שיר שילמה למישהו שחפש חפץ בשבילה. אז היא יכולה לעשות את זה. אבל פרסוויז'ן זה בחיסרון בשביל שיר בגלל הצלקת. נכון. אני יכול לעזור. באמת אתה צריך לעזור? שנמכור את הדברים האלה במחיר טוב. בהחלט, אתה רוצה שאני אנסה למכור אותם בשבילך?
כן, בסדר, כן. אז אני מגלגל באדוונטג'. רן? למה? אני שואל, אם אני עוזר לו למכור, והוא כאילו עוזר לי. האם אברוס, האם שניכם מיומנים בפרסואיז'ן? אני כן. שיר יכולה לעזור לו, אם יקראו לה. לא. כן, אבל שיר מביאה את הדיסאדוונטג' שלה. אז אני מניח שזה... אז אני מניח שזה קיירו לבד. לא. אין הסיבות שאני לא רוצה את זה. לעשות את זה. נו, אתה רואה? קיירו לבד מצליח. אתם מבלים את הערב בלחפש איזשהו צורף שאולי ירצה להשתמש בזה. אתם מציעים פשוט ככה שופכים את הג'מז על השולחן. הוא ככה מסתכל ככה אחד וכזה... כמה אמרת יש? 83. אני אתן לכם 400 זהב על כל הערמה. ומה עם הפסל של התולעת? זהו, אנחנו נעשה את התולעת. 43, 403, 10 זהב על כל ג'ם, נשמע לי הוגן. 403, אין בעיה. 430, לא 400. בסדר, 430. מעולה. יאללה, אוקיי. תרחקו את הקטע... אני מעדכן את הטרולו. תרחקו את הקריסטלים, תוסיפו את הכסף. מה עוד? מה עוד? רגע. עלינו, כן, עלינו גם כפסל של ה... את הפסל של התולעת מקומה 3 חדר 17C. פסל של תולעת מקומה 3 חדר 17C. כן, אפילו תיקנו אותה, ערן. כן, נכון, זה חלק חשוב. הצורף לא מעוניין מזה, אבל אתם יכולים ככה למצוא איזשהו סוחר אומנות מפוקפק וככה... אתם יודעים מה? אתם יודעים בדיוק איפה למכור את זה? בחנות של זובלוב. אתם מוצאים ככה את זובלוב, ככה אתם מראים לו את זה וככה... או, זה כזה לא ראיתי. מה זהב אני אתן לכם עליו? כמה הוא אמר? 100? 100. 100, כן. 100... לא, מה 105? זה מאוד נדיר. לפחות 120. כמה? 120. 120. כדי שיד 110. אוקיי. מעולה. יש לנו דיר. איך לבקש גבוה יותר. כן. אני לא מצליח כמה זה שווה. הייתי מתחיל איתו מפי 2. באמת שכן, אבל טוב נו. זה יותר טוב, עוד 20 גולד. לא. טוב, אני עדכנתי את הכסף בחור, אני מעדכן את זה בקרונו, אני מעדכן את זה גם לזה. טוב, אני רוצה לקנות גם פים. אם אנחנו הולכים מזה. מה אתה רוצה לקנות? לקנות דפים וחומרי כסף. תוציא בטם. אין בעיה. כן. בסדר. שאלה מי שרוצה לחפש את חפש קסום. לי אין עוד חפץ קסום שאני מחפש, לא במחירים נמליים. כמה יש לכם סך הכל עכשיו? 37,034. 37,000? זה יכול לחסות לכם רר או שניים, אם אתם מה שרוצים. אין לי שום ציוד שאני חושב עליו שאני רוצה. כאילו, יש משהו, שתי דברים שאני... אבל כאילו, אני מניח שזה ייקח זמן. תגיד אילם, הגלימה הזאת שאמרת לי אז פעם, איך זה היה? קלוק אוף מג'י? את רוב אוף דה מג'י אתה לא תשיג עכשיו. איך אתה יודע? זה רר, לא? רוב אוף דה מג'י זה... רוב אוף דה ארש מג'י זה לג'נדרי. מי שראה אותה או היה בנוכחותה יודע של... לסילבר הנד יש אחד כזה. זה בעייתי להשיג אותו. לא, אין משהו. טוב, אז אני לא חושב שיש משהו אחר שאני יכול להיות. כן, ואני מניח שסטאף אוף פאוור אנחנו יודעים אצל מי הוא תקוע, אז אי אפשר. סטאף אוף פאוור? הוא יקר מדי, ואנחנו יודעים... זה גם, כן. כן, אז אי אפשר. עוד מה שאתם רוצים לעשות? לא, יאללה
לישון כאן אני חושב ולחזור לקומה חמישית, לא? כן, אתם יכולים לחזור ל... רגע, תורידו אחד פיסות זהב כל אחד מכם על המסע חזרה למעלה. אני אוריד את זה, אני לא משתמש, אני אף למעלה. אוקיי. אני מוריד 3 זהב, סבבה? סבבה. טוב. זה סחיטה המחירים האלה. ממש סחיטה. כן, האלה שעכשיו קנו חפצים קסומים. תשלימו לונג רסט. רגע, זה אומר שאני עולה רמה? רגע, אז... כן. טוב, מגניב, יאללה, לונג רסט. אתה עכשיו אמור להיות רק ב-8 אם אני לא טועה. 9. אתה כבר 9? אני העליתי רמה פעם קודמת שהשגנו מהמחקר. בעיקרון באתי לומר הייתי שמח גם לחפש Wand of the War Mage פלוס 2, השאלה אם זה עכשיו... רגע, ממה עלית? עליתי שהשגתי קסמים. לא, אמרת שזה אחד מתוך 2 שצריך, לא? או שזה העלה אותו? לא, הוא אמר שהוא העלה אותי. אני בדרך כלל אומר את זה... אז... אמרתי על הספר שמצאת ועל מה עוד? על המחשפה שהחלפתי את הקסמים. כן, זה היה מ-7 ל-8. נכון, ועכשיו על הספר שמיים. הספר, כן, אוקיי. טוב, בעיקרון אני גם אשמח לחפש Wand of the War Mage פלוס 2, כי ה-Wand of the Pact Keeper לא באמת עוזר לי הרבה כמו. אתם כולכם בסדר עם זה? אם אנחנו ממש רוצים לבזבז, אז כאילו הייתי שמח לך... בעיקרון את השרביט של ה-Wand of the Pact Keeper אפשר לשמור לקיירון למקרה הצורך? אני לא טיונמנט, אין לי טיונמנט. אוקיי, לקרוא אותו, את הפלוס אחד? אגב, למה אתה לא רוצה להיעזר בו? הרייר פשוט שווה לך עוד פלוס אחד. כי ה-Wand of the War Mage גם מביא להתעלם מחצי. אגנור, פאבר, כן, אני רואה. טוב, בסדר, אז אני מניח שאני פשוט אקח את ה... באמת אני לא יודע אם אני עדיין רוצה למכור אותו. אתה רוצה לשמור מוכן אצלך למקרה שתרצה לחדש לחשים או משהו? כן, אבל אני אצטרך לעשות איזה attunement בכל מקרה. אלון, אני אבקש שעדיין אל תעלה דרגה. סבבה. טוב, לא יודע, אני אשמור אותו, כרגע אין לי סיבה למהר למכור אותו בכל מקרה. כן, לא רוצה לקנות משהו אחר. אז אתה רוצה לחפש את ה-Wand of the War Mage או לא? אני יכול, אני לא מתכוון למכור את שלי, אבל אם את רוצה עזרה לחפש אותו, אני יכול לעזור לך. יופי, אז בואו נחפש אותו ביחד, כבר שכרתי בשביל לחפש את הבטאטה שלי. אז Wand of the War Mage. אני מחפש ושחר מחפש. אוקיי, זאת אומרת שאתם נשארים פה עוד יום מעבר בשביל החפץ הראשון, ואז עוד יום מעבר בשביל החפץ השני. כן, אבל זה לוקח זמן, אז או שאתם משאירים את זה וחוזרים לקחת את זה פעם קודמת, או שאתם מחכים פה את היום הנוסף. אוקיי, לא, אם זה לוקח עוד יום נוסף, אני לא... לא, לך זה לא, אבל לשיר כן. לא, אבל מה זה לי לא, אבל לשיר כן? אתה יכול לחפש ביום שלך, אני לא יכול ביום שלי. או אתם יכולים לגייס עוד אנשים שנמצאים בקבוצה שלא חיפשו כלום. כן, סקרול, אולי גם אתה תעזור, אולי גם אתם תעזור. למשל. אתם שניכם יכולים לגלגל די 100 וזה לא ייקח לנו יום. זהו, שאלה אם אתם רוצים לשלם על העזרה או לא? לא, אני לא. לא, זה חפץ רר, העזרה תעלה יותר. אוקיי, אז אתם רוצים Wand of the War Mage פלוס 2. כן. כן. אוקיי, זה רר B. אז גלגל קוף 100. יש. בחרנו בקיירו לחפש. עכשיו, okay. עכשיו גלגל קוף 20. קיירו יציג לנו הנחה עכשיו. כמה לגלגל? קוף 20. 20? הוא קצת יקר יותר. הנחה יקרה יותר. גלגל 8 קוף 100. 8 קוף 100, עכשיו תגלגל רק אחד עם. אוקיי. הוא עולה 11,343. זה פחות ממוצע גלגלת את העיקור.
אני קצת מתחיל לחשוב שאולי זה צריך להיות קצת יותר משמעותי, אני חושב על המספרים האלה. אתה צריך להגדיל את זה באחוזים פשוט. שיר תקני זה מהר, יש לי תחושה שהמחירים יעלו בקרוב. בסדר גמור, אני אקנה את זה מהר. פשוט, רגע, אז נגיד 1 קוף 50 או 5 קוף 10 אחוזים? בוא תגיד, תעשה לדברים הקטנים, תעשה 1-2 אחוזים, כל אחד זה 10 אחוז, או 5 קוף 10 גם פועל, אבל 50 אחוז זה חתיכת בוקס במחיר, אבל כן. כן, אם זה יכול להיות ממש מה שקר. כן, 5 קוף 10 אחוזים. או ממש זול, זה יפעל גם הפוך. כן, זה יכול לפעול ככה לכולם, וגם זה עושה סקיילינג לפי רמות הררטי. אוקיי, אז בואו נעשה זה ככה. מהפעם הבאה שאתם תעשו זה יהיה 5 קוף 10 אחוזים. אוקיי. הפעם יצא לו בזול. כן. כן. זה בעייתי. כי זה המינימום הוא מאוד מאוד גבוה לכל הכיוונים. מה זאת אומרת? המינימום השפעה של הקוביות הוא גבוה. גם לפה וגם לפה. אני הייתי עושה מה... 5%? המינימום זה 5%, יואל. זה... 5% זה גבוה. 5% על רר זה 500 GP. נכון. המינימום. בוא ננסה 2.25. אני הייתי זורק אחוזים וקובע מחיר מקסימלי וזהו. יש לנו קוביות של אחוזים גם ככה. יש לנו איזה קוביות שאנחנו רוצים. לכן אני אומר 2.25. לזרוק עכשיו? לא. מפעם הבאה בעיקרון. אוקיי. כאילו אני קצת תוהה כמה בסדר לבקש את זה. אתה נורא מקוטע. אני שואל את החקוצה. מה אתה שואל? עם כמה זה נורא לבקש את ברייסר. ברייסר זה דיפנס? נכון, אתה לא מסתובב עם שריון. ברייסר זה דיפנס. אתה מקנה באלה, אה? כן. Braces of Defense זה רר בי. ויש לנו יכולת לקנות עוד אחד כזה, ויש לנו בעיקרון שני חיפושים נוספים. אתה רוצה לחפש? אם כולכם בסדר עם זה, יאללה. כל עוד זה לא מזוז בדיור. אם כולם בסדר עם זה. רול פוריז. כל עוד זה לא מזוז בדיור. לא. נראה לי שלא, אני חושב שאני אפילו לא אבדוק. זה לא יקרה. סקול גם יכול לחפש בזמנו, פנוי, ביקשת ממנו. כן, סקול? פתחה? סקול. אין לי מושג מה אני רוצה לעצמי, אז אני אתן לך את החיפוש שלי, אין לי בעיה. מה אני רוצה לעשות? גלגל קוף 100. די 100. די 100? כן. המטרה שלך היא 61 ומעלה. אוקיי. בחיפושים שלו, סקול מוצא! Braces of Defense. עכשיו גלגל קוף 20. בעיקרון זה, קוף 20 שאתה אומר גלגל זה 1-2. מה אמרת? רגע, מה אמרת? אמרתי שהדיסטריפ שאתה מבקש זה בעיקרון 1-2, לא? לא. יש טווח, והסיכוי הכי גדול זה שלא ישנו במחיר. אפשר גם בלי שינוי, אוקיי. כן, אבל למשל, הוא מצא הנחה. אז... בוא תגלגל שוב את השמונה קוף 100. לקינגויים שהוא מכיר. מה? כן, זה היה 25, לא? נוחצים לעשות את זה עכשיו? אוקיי, נגלגל שני קוף 25. כן, נראה לי. איך אני עושה שתי... סלאש R 2 די 25. סלאש R רווח 2 די 25. נדד 33, בוא נראה רגע, עכשיו אני צריך לעשות חשבון. זה כפול 0.33. זה עולה 7,370. יאללה. מה? זה מחיר זול. זה מעולה. אתה מצאת? את הגרסה הכי זולה של זה, כמעט, די זולה. מישהו פרק, אולי תמונה
מכרו שם ומכרו את זה. אתה ממש מצאת את הקינקו עם החברים שלך שמביאים אותך לבן אדם שאוסף מהשוק השחור. כן, בקיצור זה גנור. כן, זה גנור, אבל הוא כן, זילי. אוקיי. אני מוביל את המחיר מהטרולו והכל, אני מעדכן במחירים. אוקיי, עכשיו אנחנו נשען ונברח מהר לפני שיהיה לו איזה ירצה. טכנית, אם מישהו רוצה לחכות יום, אפשר לקנות עוד ריר. לא, אנחנו, אין לנו על מה לקנות וקיירון לא רוצה לחכות. אבל זה בסדר. אוקיי, סבבה. אנחנו ישנים. אוקיי, עובר. כן, יש לך כמה שעות להחליף דברים. ללמוד לחשים אם אתה רוצה. אז אני לומד את פליי. איזה יופי. פליי עולה לך 6 שעות, אתה כן מבזבז יום ולחפש חפץ. אז כן, אז כאילו זה 4 שעות של כן, זה פחות יותר, זה פחות יותר זה, זה פחות יותר זה, ואולי עוד לחשך דרגה אחת אם אתה רוצה. איזה כיף, עכשיו אני אוכל להגיד לך עוף מפה, אתה צריך לעשות את זה. יס, אתה אפילו יכול לומר את זה גם לשיר עכשיו לעוף מפה, כי שיר אף על מטטה. אה, נכון, איזה כיף. כן, לשיר יש מטטה. כן, יאללה, אני אקח suggestion. suggestion זה דרגה 2. אני אקח חצי, חצי מ-suggestion, כן, חצי מ-suggestion. נכון, אני יכול הרי לפצל את זה. כן, אין לי בעיה עם זה. סבב. אוקיי, אז כרגע קרול יכול לעופף מתי שהוא רוצה, שיר יכול לעופף מתי שהיא רוצה, וזהו. ושיר גם לא שוקלת כלום עם כל הציוד הקל שלה, זה גם לא מכבידה על המטפה. אני רוצה שכל אחד יגלגל investigation או insight. כי בדרך חזרה למטה אתם לא שוכחים לעבור ולתחקר אנשים שאולי הסתובבו במבור קודם. investigation או insight, מה אני רוצה? וואי, איזה בסה. אני מעדיף את הפלוס אחד על המינוס אחד. טוב. אז אתם לא מוצאים פרט מידע חדש. אם רק היה אפשר לשכנע אנשים. שיר וקיירו היו מוצאים את הכל. תעביר אותו לג'ימלר, תודה. אוקיי. עכשיו אנחנו לא יודעים אם הדרום מפה. אוקיי, אז אתם שוב חוזרים למטה, מי שלא יכול לעוף בעצמו שיבזבז GP על הירידה. לא, לא, האמת, המטטה שיר יכולה לעוף למטה, להביא לקיירו לעוף למטה, לקרוא לה מטטה למעלה, כי עד מייל הוא מגיע עד אליה, ואז לעוף בעצמה. אוקיי. מרגנב? לא, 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 סליחה. זה לא עניין של מי יכול לעוף, ואני צריך להוריד את ה-GP קודם על סקול, זה עניין של הרשות שדורנה נותן לכם לעבור במעבר הזה. אבל יש לנו רשות. אבל יש לנו את הפתק שאומר שאנחנו יכולים לעבור, אבל ולכן זה עולה לכם 1 GP. ולא יותר. כן. טוב, בסדר. אני מעדכן את הכסף הקבוצתי בזה. מעולה. מה שמוגדר בכלכלה שוק שבוי של מונופול. בדיוק. זה כביש אגרה. לדורנן יש מונופול, עד כמה שאנשים יודעים, לכניסה להר תחתית. מזה עושה את כל הכסף שלו. טוב, ערן, אנחנו עושים קוויק טראבל לקומה 5. אוקיי. רצים. אנחנו נגיע לקראת צהריים של יום שני אחרי. אז איפה היינו? פה. אנחנו נדבר שכולם נמצאים וכולם בשכבה הנכונה. אוקיי, ואתם יוצאים חזרה מהשער
בקומה 5. מרכזתי, לא? כן, אני רואה את זה. אוקיי, כנראה נטען לי מאוחר או משהו. כן. ברוכים הבאים חזרה לווילה ווד. כן, חברים, רגע, רגע, רגע. אמרנו שנבדוק קודם כל מה יש מאחורי המחסום הזה, פעם קודמת. אוקיי. נכון. אז בואו נתחיל לפרק אותו. יאללה, בואו נתחיל. אני אומר ואני מתחק לאחור. לוקח. אתה רואה את שיר מתחילה לפשוח פיסת עץ. לוקח לכם איזה חצי שעה לפנות כל הבלגן הזה ולפתוח את הדלת. מאחורי אתם רואים בעיקר עוד יער. בוא נביט מבט מהר, נראה אם יש פה שלטים ונחזור. אני מניח שבכל היער יש שלטים, כן. כל העצים האלה קרוטים. לא, אלה העצים שאנחנו לא רוצים לשים את העץ המלא שלהם, כי אחרת זה יסתיר כל המפה. הבנתי, אוקיי. אלו הגזעים שמפריעים קצת לכם לראות מעבר להם, זה הכל. כן, גם פה אתם מוצאים פה שלט שם, שלט כתוב ב-Common Elvish ודרקוניק. אני אומר, אל תזוזו, רגע, לא לזוזו. תתקדם קצת עם האוקיי. אתה רואה את אברוס כזה, לירלי כזה עוצר במקום כזה. כל הקבוצה עושה ככה. מה הקטע? קיירון בר לא לזוז. לא לזוז, לא זוזים. למה? קיירו וסטינג מוס הזה פה כזה מסתובב לו, מלחך עזב. אוקיי. למטה יש דוב. זה מעניין אותי. ואנחנו גם רוצים למצוא את המגדל למטה. אמרנו שיש שם מכשפה. המגדל הוא משמאל. מגדל לא שם, לא בדרום. לא, המגדל הוא משמאל. מאחורה. כן, אתם יודעים, הוא נמצא מערבית מכאן. אני חושב שגם רוקץ יכול לראות אותו, כי הוא פשוט רואה את המגדל הגדול שנראה כמו עץ ותלויים ממנו כמה וכמה אלפים עצומים. כן, אני רואה אותו. אוקיי, בסדר. בוא, אוקיי, אני רואה שיש כאן. ואני מזכיר באמת, אור יום, כולם אמורים לראות די הכל. אוקיי, אז אני אומר, טוב, בסדר, אפשר להתקדם, זה רק דוב. זה רק דוב. קיירו, אבל רצית לדבר עם המכשפיים, המגדל בפנים. כן, בואו, אני רואה שגם אין כאן משהו מעניין בצד הזה, בואו נלך טוב, אירן? כן. אני אשמח להתייחס לזה ששיר אפה בדרך כלל ב-20 פיט, אם היא יכולה למטטה. אוקיי. כי זה כיף. אוקיי. הסיבה זה כי זה כיף, טוב? בסדר. אם יש מחפש לדעת, למה? אני סתם חשבתי שהיא מחשפה. הלו, שיר אמרה שהיא מכשפה או מכשפת, זה בהיכרות. כן, היא מכשפה כושפת. Or something. כן. וולוק זה המילה הזכרית למכשפה. אם אתה מדבר על הגדרה מילונית. כן, אז... תרגום גרועה של השפה הבריאית לדבר. כן, אז לאן שאתם כולכם הולכים, אתם רואים פשוט עץ עצום עם עטלפים תלויים מהענפים שלו. טוב, נראה שאני נשארו איפה ששארנו אותם. תן, אתה רוצה לחכות לכולם? כן. אנחנו מחכים לכולם, כי מסתבר שלוקח להם מלא זמן להגיע. עמוס פה, חברים. לא עמוס פה בכלל, זה רק אני ואת כאן. הנה, עמוס נמצא ממש כאן למטה. Now we know. זה השם הנכון? אני חושב שזה לא השם הנכון. אני לא יודע איזה בעל חיים, החלטתי שזה נראה לי... זה אייל קנדי. או אייל קורא. באנגלית... מי הוא קורא? באנגלית אלק. מי הוא קורא? It's an elk. אוקיי. הטלפים לא נראה לי עושים לנו בעיות. אתם רוצים לבדוק מסביב? כן, בואו נסתכל. כן, בואו נתקרב קצת, כן. שנייה, רגע, לפני שני המשיכים. בכל מקרה, אני אלכת
צמודה לקיר לראות אם יש פה עוד, עוד קיר סודי. קיר הולכת עם היד על הקיר, או אפה עם היד על הקיר ממש. אוקיי. מנסה לגלות עוד פתח סודי. כן, אני חושב שפחות סקרול מבחין בזה קודם, כשאתם רואים איזה מאחוריכם, כשאתם מתחילים ללכת, פשוט מאחד השיחים יוצא כזה דוב, פשוט ככה הולך אחריכם קצת. סקרול מסתכל על הדוב, ואז מתחיל לנבוח עליו. קולות של כן. אני בינתיים את זה. פשוט נבח עליו? גלגל פרפורמנס. הוא לא מקבל זה אנדל אנימל עם ויזדם אולי? מקבל מה? אנדל אנימל? הנדל אנימלס. זה לא בדיוק הנדל אנימלס, הוא פשוט נובח עליו. אז אתה רואה כשאתה נובח עליו פשוט ככה, הוא כזה לוקח צד אחורה, עושה כזה והולך רגע קצת מאחורי העץ. אני כאילו חושב, יש לנו דרך לתקשר איתו. הוא בא פה ככה, מתחכך קצת בעץ. מי שכתב את המכניקה של קינגווים לא חשב מה הוא עושה. שיר עדיין מעטף את כל הקירות כשהיא הולכת לקפיים שלך. בוא נמשיך, אנחנו נמשיך. ואני הטלתי את מה שזרק. אוקיי. טוב חברים, אני לא מוצאת פה עוד קיר בלתי נראה בקיר. אין כניסה למגדל הזה של האלפים או שיש ועם? לא ראיתם עדיין. אוקיי. יש פה משהו שזה רק... בוא נלך מסביב. שנייה. אני רק רציתי לוודא משהו לגבי האלפים. אוקיי, נראים לכם ישנים. אוקיי. ולא, אין כניסה מהצד שלכם, זה קיר. מה זה כאן? אוקיי, עצור. אני מסמן לכם. אני גם רואה משהו שם. כשנכנסים לאזור הזה, אתם רואים, דבר ראשון, יש פה המון, המון פסלים. פשוט ציפורים, כל מיני חיות, מכרסמים, פשוט אוסף של פסלים בכל מיני תנוחות. וגלגלו יוזמה. זה בסליסק! או מדוזה, מה אתה מעדיף? אף אחד מהם! צריך לקחת רזיליאנט ויזדם. בואו נראה לכם את הבסליסק כי הוא חמוד. צדקתי שזה בסליסק. כתוב בסליסק. בסליסק זה חמוד, זה לא אותו... תראה איזה חמוד הוא! יש לו שמונה רגליים והמון קוצים. אתה משחק בורדלנד 3? אתה משחק בורדלנד 3? אז דבר איתי אחר כך, אני אוסיף אותך לחבורה שלי. ואני חשבתי שבסליקס אמור לראות כמו פשוט נחש. לא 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 לא, זה ה... תלוי על איזה לור אתה קורא. הנחש... יש נחש... לא, אין נחש. יש את הבסיליסק ויש את הקוקטריס. אוקיי, אז הארי פוטר שיקר, הבנתי. כן, הארי פוטר... לא, הוא לא שיקר, הוא לא יכל לשים בסיליסק כזה כי הוא היה חוטף פגיעה משפטית. כן, זה פשוט עולם אחר. אז פחות או יותר, מה שאתם רואים זה ברגע שאתם נכנסים, אתם רואים את הפסלים האלה, ואז אתם שומעים את הצ'ג צ'ג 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 שהוא מתחיל ככה לרוץ לכיוונכם. טוב, שיר. שיר שואלת את כולם ומטילה על עצמה דארקנס. אני לא חושב שזה מה שבאמת עוזר נגד באסליסק. אני לא יודע אם זה עוזר, זו טקטיקה רגילה של שיר. היא 20 פיט באוויר, החושב לא יפריע לאף אחד. היא מטילה את זה על הממה עוד פעם, על חץ שיש לה בחגורה פה מקדימה. כמה אנחנו באמת כדמויות מכירים באסליסק? בוא תגלגל. כמה אני מכיר אותו. בוא תגלגל, מאיפה אתם אמורים להכיר אותו? אני
מהסיפורים. רגע, אחד אחד. מהספרייה שעבדתי. על מה? ספר על מה? חיות קסומות? אין לנו. גלגל הקנה. כן, שמעת סיפורים על בסיליסק? שנייה, שמעת סיפורים על בסיליסק? זה יצור מאוד מסוכן, בעיקר אם לא מוכנים אליו, והוא הופך כל יצור לאבן, עם מבט. אני יוצא מעיניים ובא לצוק להם ואז אני נזכר שאני קינקו ואין לי מושג איך לצוק להם, תזכירו את העיניים, אז פאק יו. אני מניח שזה כזה, ברק, ברק! סקול, גלגלת יוזמה? סקול גלגל יוזמה, אה, למה אתה עורר? כי סקול גלגל של פול. נכון. אוקיי, תוסיף את עצמך שוב, גלגל של עצמך. אני אעשה זה. פשוט add turn, אני אעשה add turn. הנה. 422, יואל. כן, אז סקול ראשון. כן, והדוב עדיין ככה, אתם רואים אותו ככה עוקב אחריכם. אוקיי, אוקיי. I will move here. Bless על ארבעתנו? אני מניח לפני שהלכת, כדי שאתה יכול לראות את כולם? כן. אוקיי. אוקיי, בלס על כולם. בלס יו, אבריוון. שירתי לחושך ועלתה לאוויר, אני מניח שזהו? לא, אמרתי שיר... לא, לא, זה בול, אמרתי קוויקן, היא עושה את הדארקנס. אתה יכול לעשות קוויקן לדארקנס? זה לא מגיע מהשאדו? לא, דארקנס בתור לחש כן, דארקנס בתור פיצ'ר שעולה יותר זול, לא. אוקיי. זה אומר שאני צריך להטיל את זה עם סלוט רמה 2 במקום משהו ששווה לסלוט רמה 1. ותגיד לי בבקשה שאין לו דבילס איזה ראייה מיוחדת של 60 פיט. אני לא יודע, אני מגלגל באדוונטג' בהנחה שאין לו ראייה מיוחדת של יותר מ-60 פיט. ושהחשיכה עוזרת מעל 60 פיט. אוקיי. ו-20 פיט לאחור תעיף אותו גם. אני אוריד את הריסורס. אוקיי. רגע, אמור להיות 4. רגע, בקריט אתה לא עושה משהו אחר? לא סגרנו על משהו אחר בקריט? לא, אמרנו שהמינימום של הקריט יהיה המקסימום הרגיל פלוס 1. כאילו. והוא עבר את זה. המקסימום הרגיל פלוס 1 זה 15, זה בדיוק מה שגלגלתי בקריט. אז גלגלתי קריט. אוקיי. אוקיי. זה יצא אותו דבר. קיירו? אוקיי, מה אני יודע על הבסיליסק? לא יודע, מה אתה יודע על הבסיליסק? אני לא יודע, יש לי את הספר של המישורים שקראתי, האם הוא קשור למישורים? לא. או כתוב אחר? לא. הבנתי. טוב, אז רוב הסיכויים שאני לא יודע הרבה עליו, אבל אני רואה ששירתי לחושך. אפשר את הרדיוס של החושך של שיר? אני מניח ש... 20 ביט באוויר, אתה אין סיכוי שתיכנס לחושך. בסדר, אבל עדיין אנחנו רוצים לראות את זה. הבנתי. טוב, בסדר, קצת חבל, אבל שיר לא חשבה על זה, שהיא יכלה לבוא אליי ולהטיל את זה, או לרדת למטה, אבל בסדר. לא מפתיע אותי ששיר לא חושבת על חברי הקבוצה. כן, תחסום את אברוס אם היא תעשה את זה. לא נורא. שאברוס נמצא. לא נורא, זה סיכון שפתר לך. הוא יכול להפוך לעבר רק שהוא לא יודע למה. אוקיי, אז אני פשוט... מה שאני אעשה, אני אטיל עליו גם שני אדלג' בלס פיו. היצור הזה יהיה תקוע בין 40 ל-60 פיט רחוק מאיתנו. וזה אני מניח גם מעיף אותו. כן, זה מעיף אותו. הראשון פוגע, השני לא. 15 לא? אוקיי, אז הוא עף עוד 10 פיט. והאם שלי ינסה להטיל על הפיירבול רק בשביל לנסות להצליח בזה לראות אם הוא מסוגל. אוקיי.
אז מה זה? זה אינטליג'נס. אינטליג'נס. 9. לא, כזה... אתה בטוח שהדבר הזה עובד? זה התור שלי. אז הוא פשוט ממשיך ככה chugging along ככה לכיוונכם. אוקיי. אברוס. טוב, אני מתחיל לרקוד כמובן. אני קראתי עליו משהו באחד הספרים. כן, אני כל הזמן יושב וקורא שטויות. גרגל הרקנה. לא. לא. No idea. כנראה שמעת אולי סיפורי אימה באיזשהו ספר ילדים על, על גיבורים שנאלצו ללחם בבסליק וכמה היה מסוכן. כן. טוב, בכל מקרה... Okay, התמונה פה אחרת אני חושב, כן, הוא נראה אחרת. נראה כמו גריפין, גריפין רקוב. אני יותר אוהב את התמונה הגדולה שלו. דייר הוא כזה חמוד. אני רוצה להקריב את הציטוט שלכם כי זה אחד המפלצות האהובות עליי. No one carves statues of frightened warriors. If you see one, keep your eyes closed and your ears open. X, the mystic's fourth rule of dungeon survival. או, תתיר עליו blindness. מה שמקסידר לא שווה כלום. אוקיי, זה הבונוס אקשן, מה אתה עושה? זה היה הבונוס אקשן. זה היה הבונוס אקשן, ואם הוא מתקרב אז הוא נכנס, אני לא חושב שהוא בטווח שהיא פשוט של כזה 60 פיט. לא בטוח, אני חושב שהוא ל-60 פיט? הוא כן בטווח, אז טול דה דד. אוקיי, מה סייב? מה ה-DC? 15. הוא נכשל. סבבה. זה 11. הוא כזה... קרייזי, קריצ'ר. זהו. כן, אני לא יודעת אחרי קרול. קרול. אני לא מכיר אותו. קרול יוצא את העיניים ושולח את פול להציק לבסליק. אוקיי. שלח. הוא בתוך הטווח טיסה, אז הוא יגיע אליו. פה אני מבקש שתגלגל בשבילי constitution save שלי אנשוף? שלי אנשוף. אילם? רגע, לא הכנתי את זה כי אמרת את זה. פשוט תלחץ על האנשוף, תלחץ על האנשוף ותפתח את הדף דמות שלו ו... shift double click על האנשוף. או אתה יכול לחוץ על האנשוף ולעשות shift כפתור על הגלגל. קון זה מינוס אחד של אינשוף. אתה ברגע שהוא מגיע לכאן אתה פשוט מרגיש, אתה מרגיש שהוא פשוט, אתה רואה שהוא טס טס ופשוט ככה מתחיל ככה ופשוט נופל פה על הרצפה ליד. הוא ריסטריינד. הוא כרגע ריסטריין ואתה שומע אותו ככה ממלמל משהו על זה שהוא לא יכול לזוז והוא לא מרגיש את הקצוות של, של הכנפיים שלו. אתה מעלים אותו, הוא מופיע פה והוא פשוט ככה, אתה עושה לו פוף פוף, הוא פשוט ככה מופיע בפיר לידך ככה פרוס, עם כנפיים פרוסות, הוא פשוט ככה קלנג על הרשפה. אני עושה לו, אל תדאג, אם יקרה לך משהו אני אזמין אותך שוב. רגע, אבל אתה יכול לעשות רק כאקשן ואז אקשן, לא? כן, הוא רק העלים אותו. כן, אז הוא... רק העלמתי אותו, הוא לא מופיע. כן, אז הוא נעלם, סבבה. אז אני זזתי פה לפה, שיהיה לי ויז'ואל על אברוס, מפה, וזהו. שיר. שיר, תנוע. חבר
חמש קוביות לכאן, ועוד קובייה אחת מתחת תעטוף את קיירו בחשיכה. אוקיי. זה בול הטווח. אז היא 15 פיט באוויר עכשיו. אתם רואים ככה את הבסיליסק הזה ככה... וככה מסתכל ככה על הגוש חשיכה הזה, לא מבין מה קורה. או, זה פועל! יש, זה הצליח! ושיר אלדריץ' בלאסט רגיל. אתה מגלגל את זה עם ה-D4? לא, אני אוסיף D4 אם יהיה צורך. כן, זה אדוונטג', אני יודע שזה אדוונטג'. D4 אני אוסיף אם יהיה צורך. לא, זה פוגע. וגם זה פוגע. ואני אעשה, והיא רואה אותו אף אחורה 20 פיט, והוא רואה אותו נפצע הרבה, או לא? אני חושב שאת רואה מה שאת רואה. אני פשוט לא ראיתי כמה היה הבר לפני, אבל... טוב, אני רואה, נראה לי שינוי מספיק גדול, אז זה קוויקן, אלדריץ' בלאסט, וזה הקוויקן כמובן, ואני יורד את הסטורסרי פוינט, ו... דום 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 דום. אוקיי, אז הוא אף עד... עד העץ וחוטף עוד 17. טוב, קיירו, סיים אותו! קיירו גם באדוונטג', זה ממש להביא לך את ההריגה. כן, לגמרי. אני לא יודעת כמה שמה של בסליקס זה עושה, אבל יאללה, אני אלדריץ' בלאסט עליו. שני פוגעים, וזה ככה... אתה אומר, ככה, עוד אני ככה מנסה ככה לרדוף לכיוונכם וכזה טוב, יפה, זה היה קרוב טוב, אנחנו הפלנו אותו. מי זה? אינטנטיאט? אתה יכול לצאת סקרול עדיין תעוף בתור כדור חשיכה, כי היא אומרת אני עדיין ככה למקרה ועדיין מופיעים נוספים, יתעוף 20 פיט כדי לא להסתיר לאף אחד. כן, אז אתם רואים פשוט עוד חתיכת יער ומרוצף בפסלים. טוב, אם מישהו רוצה לקצור את האיברים של היצור הזה, שיר, אם את רוצה להוסיף אותו לאוסף המבחיל שלך. הראש כבד מדי, אבל בוא נראה אם אפשר להוציא איזה קוץ, אולי איזה שן גדולה. הוא... זוג עיניים, זוג עיניים גם פועל, קוץ של גדולה וזוג עיניים. כן, העיניים שראיתם קודם פשוט ככה זוהרים באור טורקיז כזה מחריד, עכשיו פשוט כפויות. בוא נוציא את כולם, אבל סקול, אתה יודע לעשות טוב, אתה יכול בבקשה להוציא לי? גלגל לי עוד קונסטיטושן סייב בשביל פול. אני מוותר, אני פשוט הקים אותו מחדש. אוקיי. פמיליה, אתה לא אוסף לנסות? אוקיי, רשמתי לעצמי. טוב, סקול, בבקשה תעשה את זה, אני בינתיים גוש של חשיכה, אני יכול לראות למעלה בלי שיזהו אותי, אז אני שנייה אלך לשם. טוב, מוסכם על כולם? קיירו, אנחנו בסדר, נכון? מה מוסכם? אתה בסדר שאני אלך לבדוק עם הגוש של החשיכה שלי את האזור למעלה פה מעלינו? לכי, knock yourself out. אני מעדיפה שלא, אני רוצה להישאר על המטת... לכי, תבדקי. כן, שיר תמשיך להסתכל פה ותבדוק ממש כל קיר וכל פיסה לראות אם יש עוד איזשהו דרך בלתי נראית. כי בפרנויה מהדרך הקודמת גלגל אינבסטיגיישן. רציתי לעשות לזה ברוט פורס ממש מזמן, אינבסטיגיישן גם פועל. אתה לא מוצא פה עוד דרך נסתרת, נראה שיש אחת. אתה מבין רק שאמרתי שיר מנסה ליפול דרך, כאילו עם היד לבפנים. כן, אוקיי. זה כאילו דבר שעבור לי... דבר שאם אתה לא מבחין בו, אתה פשוט נופל על הרצפה, כאילו, אבל אתה עדיין מוצא את הדרך. היער והנחל ממשיכים עוד קצת מערבה. אני מנסה להוציא שן את הניב העיקרי של החיה הזאת. גלגל מדיסן או סורווייבל?
אתה מצליח ככה, אתה מנסה להוציא שן אחת ופשוט נשברת לך בבסיס, אז יש לך את השן, פשוט נלך את הבסיס. אני מנסה את השנייה, כי יש שן. אוקיי. אז הפעם כזה ככה, ואתה מצליח לשלוף את כל השן. ושם בכיס. אוקיי, בואו נמשיך לחקור את המגדל. כן, כן, שנייה, חכו. שיר מניחה את החץ בתוך הכיס שלה כדי שלא יעשה חשיכה בינתיים. תפעל את האורה שלך. כן, אני מתפעל את האורה. היא יורדת מהמטאטא, אומרת, טוב, סקרול, הצלחת בבקשה להוציא לי איזה שן וקוץ ואולי את העיניים? סקרול נותן לה את השן השבורה. בסדר, אפשר להכין איזה שרשרת יפה. שיר תנסה עם השאבל לשבור קוץ ממש בבסיס שלו, להוריד חתיכה מאור עם קוץ עליה. אז בסדר, אתה מקבל פשוט קוץ שבור. אוקיי, והיא תנסה לשלוף את העיניים. גלגל סורווייבל. עם הידיים בחוץ. וואו, אברי טיים. בלאדי אל. כן, כן. זה בסוף יהיה כמו שרשרות של הפסייקוז? לא, סליחה, זה לא סורווייבל, זה מדיסין. זה תכלס מדיסין. זה מדיסין. שיר בסוף כמו איזה קניבלי. זה סוג של ניתוח עדין. זה לא עדין לדחוף את הידיים לעין ולשלוף. אבל לשלוף אותו כחלק אחד, כן. ארבע. מה המחקר שאני רוצה לעשות? כזה, עם איזשהו כף אני מניח, או משהו כזה כזה, וזה ככה משפריס את גו, איזה טורקיז לעין, לפרצוף שלך. טוב, עכשיו העין, זה עין אחת או שתי עין נרצו? דרך אגב, רציתם לעשות משהו לגבי הצלקת בעיר? דיברתם על זה ולא עשינו שום דבר. כן, זהו. בסוף ויתרנו. בסוף היינו עסוקים בלחפש... אוקיי. ויתרו על ה-600 זהב שעולה להוציא צלקת. יש לך עוד ניסיון הזה אם אתה רוצה. אז שיר תנסה את העין שתי... סקול, בבקשה תעזור לי, לא הוציא את העין שנייה. אני אנסה להוציא את העין. בינתיים אברוס רואה ככה את הדוב מאחוריו כזה, הוא פשוט ככה מתחכך על העץ. אני מסתכל עליכם. אני מעביר לו את העין? כן, כזה ככה, ושולף את העין. זה נראה עכשיו כמו גוש טורקיז גוי כזה כבוי. תודה, סקול. שיר מוציאה איזה... שיר לוקחת איזה סל, עוטפת את... שמה את השתיים בשק, אומרת, שנייה, בוא נפתח את החור, אני אשים את זה בקופסה שלא יארס, עין זה חשוב. שנייה, רגע, אני רוצה להטיל את דיטקט מג'יק. אתה רוצה מה? אנחנו עושים את זה, את ה-10 דקות האלה שם. כן, תטיל את דיטקט מג'יק. אוקיי, אתה פשוט מתיישב ומתחיל לטקס. כן, זאת אומרת, אנחנו כבר כמה דקות שהם מוציאים דברים מהגופה, אז... בזמן הזה אתה רואה ככה את הדוב עושה ככה סיבוב סביבך, אתה מסתכל עליך? שיר תנסה ללטף אותו. הוא ככה, כשמתקרבת אליו הוא לוקח רגע צעד אחורה? גלגל אנימל הנדלינג. סקול ניגש לקיירו עם שלט, עם המחבר וכתב This is, you are disgusting, ומראה לקיירו. גלגל אנימל הנדלינג? כן. You're trying to actually handle an animal. ונסה ללטף אותו, שום דבר שאני רואה מה לעשות. וואו, לא. ברגע שאתה מתקרב, הוא כזה ככה, וקצת שומר מרחק ממך. שיר מוציאה חתיכת בשר ומבש. אני לא מבין למה אתה רוצה סקרול. אז ברגע שאתה מוציא קצת בשר, הוא ככה מתקרב בזהירות, וככה מקרב ככה את הפה שלו בזהירות לכיוונך. מי אתה אומר שמגעיל? אני? מצביע על שיר. אני מסכים איתך. ואז הוא מתקרב אליך יותר, מתקרב אליך יותר, אני מסכים ככה לרחרח את היד שלך, ואז ככה לפשפש קצת בתיק שלך, אז ככה... לא תיק. טוב. קרול, אתה יודע שאם אתה לא אוהב שהיא עושה את זה, אתה יכול להגיד לה לעשות מה שבא לך. היא תקשיב לכל מילה מה שאתה אומר.
אתה עובר את זה למישהו שלא יכול לדבר. כן. יואב, זגון מנסה להביא את הרעיון לקיירו שהוא יגיד, יואב, דיסקסי. הבנתי. את מגעילה. ניגש לגילה. מה אתם עוד רוצים לעשות אחרי הדיטק נשק? אני רואה משהו באזור? לא. במגדל איפה שהיו את אלפים, ראינו דלת כלשהי? לא, בגלל זה אנחנו הולכים מסביב. אז בוא נלך מהאזור השני מסביב. כן. בוא דובי. שנייה, רגע. שיר מנסה גם ברוט פורס נוסף על הקירות האלה לנסות למצוא... זה... היא לא מנסה להבחין. היא מנסה ללכת להתרסק על הרצפה דרך קיר בלתי נראה. אז היא לא מצליחה. בינתיים, בזמן הזה את לא ככה מסתכל עלייך ואני חושב שמחליף קצת באוויר, פשוט ככה... מישהו יודע מה הקטע אגב של הדוב שעוקב אחרינו? לא, אבל נראה לי או שהוא מסתכל שאנחנו לא עושים את מה שהשלטים אמרו שעשו. תקשיבו, נראה לי שהדוב אומר שאנחנו עושים מה שהשלטים אומרים שאסור לעשות, או שהוא סתם עוקב אחרינו בשביל לשחק. נראה שכרגע הוא פשוט הולך אחרי שיר ומדי פעם ככה דוחף את הראש שלו מתחת ליד שלה ומרחרח אותה. כן, אתם רואים? הוא חמוד. כל מה שצריך זה להחלות טיפה בשר. לא נראה שיש פה עוד דלתות. שיוכל את מה שנשאר מהגופה שם למעלה. סקול ניגש לדוב ומתחיל לחכות את הדוב. טוב. ואז הוא גם בא אליך ככה, אני מנסה לך ללכת מתחת לכנף, מנסה לבדוק אם יש לך משהו מעניין. תגיד אירן, מה אנחנו רואים למטה? אין שום מעברים שם? לא, יש שם חומה שמכסה את הנהר. אוקיי, אנחנו צריכים ללכת מהכיוון השני. אם הוא מנסה לחפש אצלי אוכל, אני עם המקור נותן לו ביס באף, טק! והוא חוזר לעקוב אחרי שיר. מה הגובה של החומה? 20 פיט. רגע, כאילו עם הדיפולט שלה, רגע, אני רוצה לבדוק מה יש מעל החומה. אני לא אעבור הצד השני, רק אף למעלה. שיר אף למעלה. אוקיי, אז היא יכולה לראות שיש פה המשך של הנהר ומערה שממנו מגיע. הנהר זורם לכיוון מזרח, מערב. חוזרת לחברים אומרת, היי, בצד השני יש את הנהר שהגענו דרכו. הבנתי. המשך שלו. זה הכל בסדר. האמת נתת לי רגע רעיון. אוקיי, צף למעלה, עד הסוף הוא רואה מאיפה יש את הפצה לטירה. המגדל, כן. המגדל מגיע עד השמיים, וכשאוקס מנסה פשוט לעבור מעליו, הוא פשוט ככה עובר את השכבה של השמיים ונכנס לתוך חשיכה של האשליה, של המנהרה. אוקיי, יש לו דבל סייד. כן, הוא פשוט... מלמעלה הוא לא רואה, פשוט המגדל ממשיך עד איפה שהאשליה מתחילה. אוקיי. המגדל מסתר על ידי האשליה... לא, פשוט מגיע עד הקצה שלה. רגע, אבל המגדל מגיע עד לתקרה כאילו? ממש עד לתקרה? הוא לא יכול לעבור מעל המגדל? לא הבנתי. לא, הוא יכול לעבור מהמגדל, אבל זה כבר לא... זה כבר לא בתוך היער. אוקיי. כלומר, הראש של המגדל זה תוך הטלפים האלה? סתם מתוך סקרנות? מה? אני רואה משהו על הטלפים האלה? לא, אתה רואה פשוט... לא, הם לא נראים חסומים. או יש להם כסף או משהו, אבל הם פשוט עטלפים גדולים סגורים ככה בתוך הזמן תלויים מהענפים. טום טדום טדום, בואו חברים, איפה קיירו וסקול? איפה הם? בואו נחכה להם, אברוס. אני בא. איפה סקול? אוקיי. רגע, אירן, רק אם הבנתי אותך, נכון? ראש המגדל מוסתר על ידי הענן של האשליה.
כן, הוא פחות או יותר מגיע עד השמיים. בוא נעמד מול המגדל, מסתכל ימינה שמאלה לחבר'ה שלו, מטיל תורמג'י, ואז אתה שומע מישהו דופק על דלת רק בסאונד רציני. קרון, אתה לא רוצה להעיר את האלפים כאן למעלה. אתה רואה ככה שני אלפים ככה פוקחים עיניים מסתכלים עליך ואז סוגרים את העיניים. קרון מסתכל עליך ועושה לך בואו נבדוק את המגדל מהצד השני שלו. כן, נראה לי אני רואה שער. רואה שער? כן, ואני רואה פה גם איזשהו ערימת כוחות. אוקיי, עצרו. עוד אחת. כשאת מסתכלת שם בגומחות האלו בקיר, את רואה פשוט מערה חפורה מאוד מאוד צר לתוך הקיר, בערך 30 פיט לתוך הקיר של של המערה, והם בערך ב-15 פיט גובה, ובתוכם יש המון שרידים של משהו שכנראה היה בעבר דמויי אדם, עצמות ובגדים מרכבים והרבה בלאגן שם. וזה זה, זה שם כבר הרבה זמן, זה בקושי מריחים את זה כבר. אוקיי. לאן? כאילו, בגומחות. כן, אני כאילו לגומחות, 20 פיט כזה, בוא נראה אם... אתה מרגיש אם בלתי נראה עולה לך על הכתר? לא, שום דבר שאני אראה קסום, זה פשוט אתה רואה ערימות של שלדים. תבדוק את כולם, אברוס. כן, אני יורד לאחד הבא. משהו מעניין? לא, אותו דבר, פשוט עוד ועוד שלדים. ודברים מרכובים. אולי יש עליהם משהו ושווה לעשות מהיר. כן, חשבתי על זה גם. בואו נטפוס זרים. טוב, אז... עושים בין הסרידים. מה? כן. סקרול תופס אותך מהזנב, איזה במין משיכה עדינה, ועושה ככה. Do not disturb the dead. הוא ניגש ומתחיל להזיז את הגופות בצורה מסודרת. כאילו לא, הוא מזיז אותם בצורה מסודרת, גולגולות, מנסה לזהות מי זה מי. גלגל מדיסן. גלגל מדיסן. הוא לא באמת מנסה להרכיב שלדים. אני יודע, אבל גלגל מדיסן. אוקיי, בזמן שהוא עושה את זה, אני שולח את האימפה בלתי נראה שלי להיכנס לאחד הגומחות ויסתכל ויחפש דברים. אוקיי, אתה מסוגל להבין שיש פה איפשהו בין 10 ל-20 גופות שונות, אוסף של שלדים פשוט בערימה, בתוכם גם בגדים רקובים. זה ייקח הרבה זמן אם אתה רוצה באמת לסדר את זה וגם להזיז את זה, זה פשוט עוד ועוד עצמות. הוא יישב וסדר את זה. זה ייקח הרבה זמן. זה ייקח הרבה זמן. אתה יכול... אתה יודע שאתה יכול לבלות שעתיים רק ולסדר כמו שצריך את הגומחה הזאת, רק לנסות. זה אולי אפילו בלי למקם את כל המקומות, את כל העצמות שהם באמת צריכים להיות שייכים. אפשר ליצור ערימה מסודרת, פשוט. ככה נראה גולגל עוד פה שאר העצמות. הוא עושה ערימה אחת של גולגולות, את הכל. הוא לא מוצא כתב, נייר, קלף, דברים כאלה, נכון? לא, כל מה שאולי היה פה כבר נרכב. ואז הוא שופך שמן ומדליק. אל תשכח לסגור את הקיר שלא ישרוף פה את הכל. אז אתה עושה ככה, שופך על זה שמן. אתם רואים את הערימה הזאת ככה נשרפת, עשן מתחיל לצאת מהמערה ולעלות למעלה. זה מה שנקרא bonfire. זה היה דבר כזה באמת. זה נקרא funeral pyre. טוב, אז קרול, אמרת לשפוך שמן ולהדליק, נכון? אז שיר הולך, שיר לו, אברוס, אני צריכה את המטטה שלי, שתעזוב אותו, הוא יגיע אליי. שיר קורא למטטה, קופצת עליו, שופכת שמן על מה שפה, ומדליקה עם הטיק, טיק, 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 אוקיי. אתם נשארים לראות את כל הדברים האלו בוערים? כן.
לא. לא, סקרול אמר להגיד. רגע, רגע, סקרול, איך אנחנו מונעים מהאש לצאת ליער אבל? אז מערה סגורה בלי דשא או צמחייה, נכון? מה? המערה אין לה דשא או צמחייה, זה מגומחה מתה כזאת. אה לא, במערה יש ממש מעט קצת עובש ו... נו, איך קוראים לזה? כן, אתה יכול, כשאתה מדליק את האש, רק הגופות נשרפות, אבל זה פשוט עושה המון עשן. אז הנה, שיר תדליק את כולם ותגיד, נראה לי מצאתי את הכל, פה זה מערה ארוכה, לא ניכנס אליה עכשיו. מה ששיר רואה שם, זה משהו באמת מערה חפורה בתוך הקיר, שפשוט חפורה באלכסון עדין כלפי מטה. שיר אומרת, מצאתי פה מערה שהולכת למטה, לא, אז לא ניכנס, אבל יש פה אוהל מאחורינו, אתם רוצים לראות מה זה? לפני שניכנס למגדל, שלא יפתיעו אותנו מאחורה. אוקיי, בואו נבדוק. טוב, אז רגע, ערן, אמרת אתה מסמן את המספרים, זה העשרות של הגובה, נכון? אז אני אסמן את הגובה שאני רוצה את שיר. כן, בעשרות פיט. עשרות פיט, סבבה. סקול, אתה יכול לעשות עוד פעם את הדפיקה של הדלת ליד האוהל? יש שם מדור גם. יש כאן גם מה זה הדבר הענק? כן, הדוב פשוט ממשיך לעקוב אחרי שיר, מסתכל עליו מלמטה. אתם רואים, פשוט אייל עצום מלחך שיח. טוב, אני אומר בואו נבדוק את המגדל ואז נמשיך לבדוק את שאר הדברים, אנחנו יכולים לבדוק כאן לנצח דברים. כן. השיר רואה את זה, נכון? מה היא רואה? אם היא רואה את זה, זה נראה כמו דוב. דוב די גדול, חום. יש לנו גם דוב ענקי בפינה, בכל מקרה. סקרול, תעשה את הקולות של הדפיקה. בבקשה. יש שמי שבאוהל יצא אלינו והוא צריך להיכנס. סקרול עושה פעמון של כנסייה כזה. כלום לא קורה. לא מהאוהל. שולח את סטינג בלתי נראה לבדוק את האוהל. אז אתם רואים את כולכם, אתם רואים את קארו, קארו ככה מצביע לכיוון האוהל, ואז אחרי כמה שניות אתם רואים פשוט ככה את הדופן של האוהל כזה, והוא משדר לך, אין פה כלום בוס, נראה נטוש. אוהל נטוש, אפשר להמשיך למגדל. רגע, אני נכנס, רוצה לראות אם יש משהו קצור. לא, פשוט נראה כאילו מישהו יקים פה אוהל ושאיר אותו שם. תגידו, אתם רואים את ערימת השריונות הרחוקה? זה שריונות, נכון? שיר, למה? בואו פשוט נכנס כבר למגדל. אבל אני רוצה רק לוודא שלא באים אלינו מאחורה, אתה רוצה? אף אחד לא בא אלינו מאחורה. הם כבר לא יכלו לראות. טוב, בסדר. בכל מקרה יש לנו דוב חמור. כן, דוב מרגל. בסדר, אמרתי, זה או שהוא עוקב אחרינו או שהוא רוצה לאכול ולשחק. אלה שתי אפשרויות היחידות. הוא עוקב אחרינו, זה ברור. סקרול מגיע? לא סומך על הדוח. פשוט המחשב מאוד איתי. כשאתם מגיעים לדלת של המגדל, אתם רואים... אוקיי, בואו פשוט נדבר על זה. המגדל הוא מבנה עץ, סליחה, מבנה אבן, אבל יש בו פשוט בליטות מין בטרסס כאלה בולטים ממנו שנראים כמו ענפים קצת מעוותים ועליהם תלויים העטלפים ואתם עומדים מול דלת בגובה 12 פיט ממש מתאימה כנראה ליצורים גדולים הרבה מכם והיא חצובה בתוך הקיר הזה יש חבל ליד הדלת, תלוי ככה, יוצא מבפנים ופשוט ככה תלוי על איזשהו לבר וליד הדלת על הרצפה יש זר פרחים, לא מסודר יותר מדי טוב וגם כנראה מאוד מבולגן, אבל יש שם זר פרחים. רשום שם משהו? יש שם פתק על הזר? לא, לא. זה פשוט אוסף של פרחי בר, קשורים ככה בחוט קטן. מרים את הזר ומסדר אותו יותר יפה, שיראה נורמלי, מניח אותו על העדן של הדלת ואז דופק. דופק? בוא פשוט... רגע, אני עוצר אותך.
הופ, בואו ניכנס. אני מנסה לתוח את הדלת. לא, רגע, קיילו, איפה חדר? תהי מקין מבוגע. אתם מסגרים? יש שם ערימות של גופות, אנחנו רואים מנהרות של גופות. קיירו, כמה אנשים אתה הרגת? אני הרגתי רק את אלה שזה הגיע להם, את אלה אנחנו לא יודעים אם... זה לא אומר שהם לא כמות. קרון פותח את המחברת ומראה לו זום עם מסודר של הריקות כזה. אוקיי, קודם כל... סקרול שמר מטריקה ואנליטיקה מדויקת של דאסטון. מסודר לפי קומה, סוג יצור, ומי עשה את זה? אוקיי, קודם כל, רול הגיע לכל אחד מהם, ואנחנו לא יודעים אם זה הגיע לאלה או שיש במגדל הזה רוצחת מטורפת, אתם עכשיו קראתם לה. אתם לא הבנתם שהיא רוצחת... אבל אתה חושב שלהיכנס לבית שלה? אני חושב שעדיף לחקור ולראות אם אנחנו רואים שם איזה דברים מאשר פשוט להטריע על הנוכחות שלנו, שזה יהיה קצת יותר חכם, אבל זה מאוחר מדי כי... אני נהיה בשקט רגע, אני שומע משהו מהדלת, מישהו מגיע? היי רגע, דפקתם על הדלת? שיר עשתה דונג עם הפעמון. אוקיי, אז חכו רגע. וקיירו, תקשיב, יש לך את אלפים שמקשיבים ורואים אותך, ויש לנו דוב שעוקב אחרינו שאמרת שהוא כנראה מרגל. אז זה לא משנה באמת. אנחנו לא יודעים אם הוא מרגל שלה או שלא, למה? אז אתם עומדים ככה מול המגדל, ככה סקור ככה דופק על הדלת וככה שיר כזה קלינג, קלינג. ואחרי רגע קטן אתם שומעים כזה ואז הדלת נפתחת ומה שנראה כמו עץ עצום פשוט ככה דוחף עם קצת הצידה כשהוא ככה פותח את הדלת מסתכל עליך, נשען קדימה ככה, מסתכל עליכם. שלום, במה אפשר לעזור לכם? שלום, כל ניגש אליו ומחבק לו את הרגל. זה אכן שונה, אני רגיל שציפורים נמצאים על הענפים. כן, אתה צריך לסלוח לו, הוא ציפור מיוחדת. כן. האם ברצונכם לראות את הגבירה? כן, אנחנו מעוניינים לראות את הגבירה. עקבו אחריי, בבקשה. ואתם רואים אותו ככה, הוא פשוט מתעלם ממך שנכנס פנימה ופותח לכם את הדלת הבאה. אז תשים אותו על הענף שלך. ופשוט אתם נכנסים פנימה, אתם רואים יש ההיכל הזה, פשוט דבר שאני מרופד פה בענפים ועלים, החדר עצמו בגובה של 20 פיט, אבל ב-10 פיט יש, מתחילה הקומה השנייה, אתם רואים מרפסת של הקומה השנייה. מקיפה את ההיכל, יש את העמודים האלה שמחזיקים את המרפסת למעלה, אתם רואים עוד דלת בצד הצפוני חוץ מזה, יש מין כס כזה שנראה כמו עשוי פשוט מאוסף של קריסטלים צהובים בוקעים מתוך האדמה, עליו יושבת מה שנראה כמו אלפית, פשוט ככה שעונה בנוחות על המקום שלה ויש לידה מה שנראה כמו חתול גדול רק עם 6 רגליים וכאלו טנטקלס וככה הוא ככה שוכב על הרצפה למרגלותיה וככה היא יושבת כזאת במין תנוחה כזאת בישיבה מזרחית וברגע שאתם נכנסים, העץ הזה פשוט כזה הולך צ'ום, צ'ום, צ'ום ואז הוא אומר גבירתי יש לך אורחים ואז פשוט ככה פותחת את העיניים שלה ואתם רואים את החתול הגדול הזה ככה
מרים את הראש שלו מהתנוחת שינה שלו. אה, זה חדש. ואז ככה היא מסתכלת על הזר שסקרול מחזיק בידיים שלו. אוי, לא, לא שוב. ופה אנחנו נעצור. רגע, שאלה אחת לגבי הדיטקט מג'יק. כן. אני קורא? אני... בסדר. למרות שכבר עבר בזמן ששרפתם דברים. כן, העץ... לא, אני לא חושב שאתה רואה פה שום דבר קסום, למען האמת. אין שום דבר קסום בטווח ראייה שלך. גם שום דבר עליה? לא, סליחה, אתה רואה הכס שלה זוהר קצת בהילה צהובה, divination. אינטרסטינג. אני מתחבב מאחורי שיר עם הפרק. פה אנחנו נסיים, כבר 11. זה היה נחמד, אני שמח שסוף זה מצא לכם לפגוש את ווילו. וזהו. ווילו וויס? האם יש לך חשוב ממש שיש לי יכולה לטפל בצלקת? האם אפשר להראות? אתה יכול לשאול? אתה יכול לשאול, אבל בינתיים אנחנו נסיים. תודה לכל מי שצפה, היו לנו קצת צופים, קיוויתי ליותר, לצערי הצ'אט שלי נדפק, למרות שהגיעו אנשים עם מיקסר, לא צריכתי לענות להם, וזה מעצבן. אני אבדוק מה קורה פעם הבאה. לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב. ו...